שלום לכולם, היום נפגוש את תמיר דורטל על המשמעות. שלום תמיר. שלום. אז בואו נתחיל. תמיר, הרבה אנשים מכירים אותך היום, אבל אני לא יודעת כמה מכירים את העבר שלך. אז בואו נלך אחורה, ממש לילדות, לבית ההורים. איפה גדלת? קצת תספר לנו על תחילת דרכך בעולם. תחילת דרכי. טוב, אז דבר ראשון בואו נתחיל במסגרת. נכד בכור, כמובן גם ילד בכור. הורים זאב ועירית, אבא זאב רואה חשבון, איש שמאוד אוהב לעזור לאנשים, מאוד כנה, יש שיגידו חסר טקט, מעניין. ואתה יודע שמה שהוא אומר זה נכון, מה שהוא אומר זה אמיתי ויש בזה... כנות. זה אולטרה כנות, זאת אומרת, אתה יודע שהוא יגיד את האמת כמעט בכל מצב או בכל מצב, או זה, כאילו אין בכלל את השריר הזה של הליאפות, של הפוליטיקה, פשוט אומר מה שזה ונגמר. זה בא יחד עם חוסר טקט. אני חושב שזה בא בדי ביחד, אני גם משתדל להיות בן אדם כנה ואמיתי, אני לא יודע למה זה לא בא לי עם חוסר טקט, בולט או משהו כזה, כי אני יודע שעד עכשיו לא נפלתי בלשוני הרבה פעמים, וגם לא חטפתי הרבה אש, למרות התפוצה, אז זה מוכיח שיש לי טקט. אני אספר סיפור על זה עוד מעט, אבל... רגע, איפה גדלת? נווה מונוסון, יהוד, אור יהודה, האמת, נולדתי בבית ליד אריק איינשטיין, בתל אביב, רחוב חובבי ציון, משפחה מפאיניקית, חילונית, תל אביבית, שני הורים בעלי מקצועות חופשיים, אמא יועצת ארגונית, השם דורטל מגיע מחיבור בין שם המשפחה של אבא דורנשטיין ושם המשפחה של אמא טולדנו, אז אני חצי מרוקאי, חצי הונגרי, הצד ההונגרי, לשאלתכם, יותר שחור מהצד המרוקאי, זה כזה צרפוקאי עם עיניים כחולות, לא זכיתי, זה רצסיבי. אבל הקטע עם אבא, הוא בא לידי ביטוי, פעם אחת הוא אסף אותי מבית של חברים, כיתה ב', והוא אומר להם, תגידו, הבית סחור? נכון, הרבה פעמים שרואים בית יפה או משהו כזה, אז אומרים, רגע, כל זה שלכם? אז הוא שואל אותם, תגידו, הבית סחור? אומרים לו, לא. ואז הוא ממשיך. הוא אומר, אתם בחרתם את השטיח האדום הזה? אמרו לו, כן. למה? לא, כי לא כל אחד היה שם כזה שטיח אדום, הפעם האחרונה שהייתי אצלם ושבא אסף. זה, כאילו, הוא אומר, הוא לא אומר, לא, סתם, כי בדיוק חשבתי, אנחנו עושים עסקים, הרי הוא יכל לסבן. לא. שאלת את השאלה, קיבלת תשובה. סיפור שני. אני בא מהגן, אין לי כישרון ציור כמעט בכלל. כאילו, אני לא יודע לצייר. נצייר הכי הרבה זה הדמויות הכי ילדותיות של בן אדם, ראש, שתי רגליים, ממש כמו בגן. גם הכתב שלי לא ממש יפה. זה מה שנתן לי השם. אני חוזר מהגן ואני מרגיש שהציורים שלי לא משהו. אבל אמא שלי מגיעה מבית שהיה מאוד חשוב לה לבוא ולתת את החיזוק, את המילה התומכת, את הביטחון העצמי שנבנה לאט לאט מכל מיני דברים. יועצת ארגונית, אחרי הכל. יועצת ארגונית וגם חברה בשדולת אנשים, וכאילו חלק מכל החבילה. מרץ, העבודה, לסירוגין, אבא גם אותו דבר. וכל יום אני חוזר, אני לא כזה בטוח בציורים שלי, אני רואה שיש ילדים שמציירים טוב יותר, ואני חוזר וכל יום, אמא, וואו, איזה יופי, איך בחרת את הצבעים, למה שמת שמש, למה העצים, למה זה. טוב, ואני לא, אני לא הצייר הכי טוב בגן, ולא ילד הכי יפה, אולי אני הכי חמוד, לא יודע. טוב, יום אחד אני מחליט לעשות ניסוי. אני מצייר ממש קשקוש, אני לא משקיע כלום, אני אומר, בוא נבחר כתום, שם כתום, זה, ואני חוזר, מחמאות וזה. אני בא לאבא, קשקוש. ואז אמרתי, רגע, יש פה איזה קטע, כאילו, אבא פשוט יגיד לך את האמת, הוא לא, אין לו אידיאולוגיה וזה, הוא פשוט אומר, קשקוש, לא קשקוש. היו פעמים שציירתי ציורים ואמר לי, אוקיי. אבל אי אפשר לקבל ממנו מחמאה 100%, ואני מאוד אוהב את זה. זאת אומרת, עד היום, מאזינים שולחים לי כל מיני דברים, עשית ככה, למה לא שאלת את השאלה הזאת? אני מאוד אוהב את זה, זה משהו שגורם לך להתפתח וללמוד המון. אז זה ככה סיפור על אמת מול... יש לי כבוד לאמא שלי מאוד גדול. נקרא לזה אידיאולוגיה או רגשות פיצוי על מה שהיא חוותה בבית. אני בחרתי את הצד שלה, יותר של האמת, והוקרה על, נגיד, על המאמץ. התאמצת? עשית חשיבה? אני שואל אותם. והם אומרים לי כן, אני אומר, רגע, מה התאמצת? מה עשית? אני לא נותן להם ציון על הדבר, אלא על אני משוחח עם הילדים. אני שואלת לך שאתה יותר דומה לאבא שלך מאשר לאמא שלך.
אני פשוט לא בא עם הרבה אידיאולוגיה לתחום החינוך, אני בא עם, כן, אמת אחת שנראה לי שהיא ברורה מאוד, והיא האמת שאומרת שכשאתה לא נותן לילדים להתאמץ, להיפגע, ליפול, לנסות, עצמאות, שבאה יחד עם כלים שבורים בבית, אז אין להם מוגנות, אין להם ביטחון עצמי, הם שברירים. זה מאמץ מאוד מאוד קשה, כי הרי כולנו מאוד לא רוצים שהילדים ייפצעו, שהילדים יחוו טראומות, שיפתחו פוסט טראומות, שיהיה כל הוואג'רס הזה של העשורים האחרונים. וגם אני רוצה להגן על הילדים שלי, כאילו לטווח קצר, להגיד לאברהם, לא, אתה לא יכול ללכת לגינה בלי שאני משגיח, אבל הגינה היא פה, היא קרובה, אתה לא יכול לחתוך סלט לבד, לא עם סכין אחד ויקטורינוקס, סתם עם סכין כזה של סכין אכילה. כי אולי תיפצע ואולי זה, ואולי גם תתאכזב מעצמך ויהיה לך ביטחון עצמי נמוך. עוד דברים, גם אני לא רוצה שאברהם ישבור דברים, הבכור שלי, אבל כן, אני נותן לו לעשות הרבה דברים בבית, ויש מחיר לדבר הזה, ונשברים עם דברים, והוא מתאכזב מעצמו, והוא מתבאס, אבל אני חושב שזה עדיף על פני האלטרנטיבה של לגונן, כי בסוף הדבר הזה גורם לנזקים לטווח ארוך, ברמה שהפכה להיות כבר מגפה. יש שני ספרים על הנושא, אני רק אגיד את השמות שלהם, ואני אתן לך לשאול את השאלה הבאה. אחד, The Anxious Generation של ג'ונתן הייט, אני מקווה שהוא יתורגם לעברית על ידי הוצאת ידיעות אחרונות, אני עובד על זה, וכנראה הכיוון הוא חיובי. והספר השני נקרא Bed Therapy של אביגיל שרייר, עיתונאית אמריקאית, שהיא מדברת על זה שטיפול לאו דווקא הוא הפתרון הכי טוב לבעיות, ויש לו גם נזק מאוד גדול, יש טרייד אוף בטיפול. טיפול יכול לעזור וטיפול יכול להזיק. מעניין. טוב, סקרנת אותי. בוא נמשיך. אז אני מבינה שאתה גדל בבית מפאיניק. איפה אתה לומד בתיכון? זה באמת לפני התיכון. אני זוכר שכאילו, בגלל שאני הנכד הבכור, אז יש לי הרבה מאוד... אתה נכד בכור ובן בכור. כמה אחים אתם? האמת, אני גם נין בכור בגלל השואה, אבל מה נעשה? כמה אחים אתם? שניים. וואלה. אני ומתן. וואלה. מתן עכשיו בארצות הברית, אחי הקטן, כמובן. והוא גם... למה כמובן? כי אני בכור. כמובן שהוא הצעיר, ולא כמובן שהוא בארצות הברית, אוקיי. כן, לא. האמת, די כמובן שהוא בארצות הברית, כמעט ואין משפחות חילוניות שבהם אין אחד מהבני משפחה בבני דודים שירד מהארץ. זה משהו שלא מדברים עליו, לא עוסקים בו. הוא ברור, כאילו, ברור שמישהו ירד בציבור של הציונות הדתית, כמעט אין דברים כאלה. זה ממש אחת לכמה עשרות משפחות יש איזה מישהו, והציבור החילוני יש לו תוכנית ב'. כן, אז לכן כמובן הוא בארצות הברית. אוקיי, אמרת משהו לפני התיכון? כן, לפני התיכון. אז אני נכד בכור, אני מאוד מחובר למבוגרים. ארוחת שישי, אז זה אני וכל הקטנטנים הבני דודים, כי משפחות חילוניות אז מתכנסים כל הבני דודים המורחבים, כי זה גם לא משפחות כאלה גדולות, אז מתכנסים כל שבת, יש מבט על הטלוויזיה, ורואים את זה תוך כדי הסעודה, ויש שיחות של מבוגרים. וסבא שלי, אברהם, שעל שמו קראתי בן הבכור שלך, שעוד מעט נדבר על הילדים שלך. אז הוא היה באמת איש השיחה, ידע לנהל שולחן, ידע לנהל שיחה, לשאול שאלות מאוד מדויקות. אברהם טולדנו, שהכי טוב שאני מכיר. יכול להיות שגם חלק מזה זה באמת הסתכלות מלמטה למעלה וזה, אבל הוא גם היה מורה מיתולוגי בפיקה, בפתח תקווה, עד היום, אם אומרים את השם שלו לאנשים בסביבת הגילאים 60, 70, 80, אומרים, בוא נגיד, יש אנשים, בסביבת הגיל הרלוונטית, אני יודע להגיד בפתח תקווה את השם, ואומרים לי, מה? זה מורה מיתולוגי ואישיות מאוד מיוחדת. ואני מחובר מאוד למבוגרים. אני נכד בכור, כל הקטנטנים האלה, אני לא יודע לשחק איתם בכלל. הם לא מעניינים אותך. הם תינוקות. נולדת מבוגר, אני מבינה. ואין דודים בגיל שלי או קרובים אליי, כי כאילו המשפחה היא קטנה, אז הדודים הם באמת מבוגרים. הדוד שהכי קרוב אליי בגיל, הוא כבר, כאילו, הוא היה בן 20 כשנולדתי. ואני כל הזמן איתם, אני מקשיב, אני שומע אותם מנהלים שיחה, אני לא יודע כמה אני מתבטא בתור ילד או כמה זה, אבל דבר אחד שתמיד היה, אני חושב, משהו שהוא מאוד מיוחד בי, זה ידע כללי. זאת אומרת, אני לוקח את אנציקלופדיית תרבות, בכיתה נגיד ג' ד', קורא את כולם מקצה לקצה, מכריכה לכריכה. נעיז לשאול, היית ילד חנון? לא, דווקא הלכתי מלא מכות, מלא מכות. כאילו, זה היה כזה קטע. בכיתה א' הושעתי על זה שלקחתי איזה צינור השקיה,
והצלפתי ביד אחר בכיתה א', שניצח את חבר שלי במכות, כאילו, הוא היה על חבר שלי ממש כזה, מבחינתי, את יודעת, כיתה א'. אוקיי, אז בוא נחזור לידע הכללי. הצלפתי עליו, לא, אבל זה גם חלק מהאופי, זאת אומרת, אני כן בן אדם שמודע לממד הפיזי בין אנשים. זאת אומרת, אנחנו מדברים והכל אינטלקטואלי. לא, אבל יש פה גם גוף, יש פה גם, נקרא לזה ביטחון. אני יודע שיש שם דלת, זה מעניין אותי הדבר הזה, כאילו, אני יודע מאיפה יכול לבוא איום. במסעדה אני אשב עם הפנים לכניסה, במלון אני אשן ליד הדלת, לא בצד השני. זאת אומרת, אני מאוד מודע לסביבה. אני מאוד מודע לסביבה ולאפשרות לאלימות בתוך חברה מתוקנת שהיא מין פסדה כזאת או מין קצף על פני המים. והמים בסוף זה יכול להיות אלימות, יש בעיות בריאות, יש תאונות, כלומר, הממד הפיזי מאוד נוכח בחיים שלי. בוא נחזור לידע הכללי. בוא נחזור. עם הסבא. אני קורא, לא, זה סבא לא. אוקיי. יש סבא שהוא איש שיחה מדהים ואני מאוד נהנה בחברתו, הוא מורה דגול, הוא מלמד אותי המון דברים. ויש את עולם הקריאה נקרא לזה, שעד כיתה ו' נגיד קראתי את כל אנציקלופדיית התרבות, ואז הייתי התלמיד הכי מעצבן בכיתה, כי כל שאלה שהיא שואלת... כי ידעת הכל. אתה יודע, יודעים מה זה תא? אני מרים יד. יש בתוך החיות תאים, יש בתוך הצמחים, מה הם מברי התא, ואז היא מתקילה אותי. עכשיו, והמורה אולי במקרה הטוב קרא איזה מערך, ולפעמים בדיוק קראתי את הערך הזה אתמול, אז זה משגע. עכשיו אני מרים את היד, אני כבר יודע, אף אחד לא ייתן לי לדבר, לא ייתן לי להתבטא, כלום, כאילו למה להרוס את השיעור? צריך לתת לעוד אנשים להתבטא, אבל אני בגישה של... וגם נראה לי שידעת יותר טוב מהמורים שלך. אני לא יודע אם בכיתה ב' וכאלה. מה שכן, אירוע שזכור לי, באמת מכיתה, מהגילאים הצעירים, וזה אירוע מכונן, אני חושב עד היום, כאילו כמי שהיום הוא חלק מהימין האידיאולוגי, כיתה ב', 5 לאוקטובר? לא. 5 לנובמבר, שיר של שלמה ארצי. אז רבין נרצח, אמא מעירה אותנו בבוקר, אומרת לי, תמיר, אני חייבת לספר לך משהו נורא קרה, ואני בתחושה... בן כמה היית? כיתה ב'. כיתה ב' היית כשרבין נרצח? כן. ואני בתחושה מהפנים של אמא שהיא עומדת להגיד לי סבא אברהם או סבא עמנואל, קרה משהו הלילה, לא יודע, זאת התחושה. ואכן, באמת כך היה. זאת אומרת, באמת רבין נרצח עבור בית מפאיניקי, זה הם רצחו לנו את ראש הממשלה, הימין באופן כללי. עכשיו, זה לא אנכרוניזם, זה משהו שבאמת הרגשתי באותו רגע, ואני ממש זוכר שהגענו לבית ספר באותו יום ראשון, וכולנו הסתכלנו על תלמיד מסוים שידענו שהוא לא מבית מפאיניקי, וכולם ידעו. וכולם ידעו. וגם קיבלנו את המסר, אני חושב, מההנהלה, מהמורים, שזה הימין רצח את רבין. זה לא יגאל עמיר. זה מין אחריות קולקטיבית, וגם הם שאלו אותנו, רגע, מה אנחנו יכולנו לעשות יותר טוב, כדי לא לפתור מחלוקת באלימות וזה. ואז אמרנו, רגע, אבל לא אנחנו פתרנו מחלוקת באלימות, זה הימין. כאילו, זה מה שאמרנו לעצמנו בלב, וזה מה שגם היה כנראה בכיתה, במעגל. מה הרגשתם כלפי אותו ילד? איזה רגשות היו שם? אתם ילדים. גזרות, ניכור, הוא רצח את רבין. הוא רצח את רבין. כאילו. הילד. שנייה, עכשיו אני שמתי כיפה לפני נגיד... עוד מעט נגיע לכיפה. נגיד 14 שנים. אז אני רצחתי את רבין, אני ילד מפאיניקי טוב. אני כמעט הייתי בעצרת אם לא היינו באיזשהו טיול בצפון. בשבת כמובן. אוקיי. אני בטוח לא רצחתי את רבין. אני הייתי בכיתה ב' וגם הייתי בכיתה ב' והאשמתי אחרים שהם רצחו את רבין. עכשיו אני נגיע לאיך, בסוף אני שם כיפה ואני אומר, רגע, אבל למה אני אשם עכשיו? כאילו, אני מרגיש אשם ברצח רבין, כי אני עדיין עם הראש המאשים את הימין. אוקיי, זה בהחלט אירוע מכונן, אני רוצה להתקדם. תיכון. תיכון, האמת, הלימודים, בוא נגיד, היו חשובים. איפה למדת? לא, אני אומר, הלימודים היו חשובים באיזשהו מקום, למשפחה, לזה, לי. אבל הלכתי עם הזרם, זאת אומרת, הלכנו לבית ספר הכי קרוב לבית. ולתיכון הכי קרוב לבית. היחידי שיש באזור. לא חשבנו על מגמה על אזורית, על ללמוד בתל אביב, על כלום, זה, אתה הולך עם כולם. זהו, כאילו אין פה שום בחירה, שום כלום. דרך אגב, הזרם הממלכתי הוא ילדי הכפות של משרד החינוך, כי פשוט הם מוסללים לאיזה בית ספר ספציפי. בציבור הדתי, רגע, אתה ככה, אתה ציונות דתית חסידית, לא חסידית, בית ספר טבע, לכל סנטימטר בשרוול יש עוד בית ספר מתאים. עכשיו אני פשוט הלכתי לבית ספר שהוא השטנץ, ולכיתה שהתאימה לציונים שלי. לא לכיתה רובוטית, או כיתה פיזיקלית, או כיתה... כלום, פשוט אתה הולך...
אוקיי, אבל ובכל זאת, מתמטיקה, פיזיקה, מה למדת? לא, איזה מגמה? מתמטיקה ואלקטרוניקה. זהו, אבל כשהיה לי קצת קשה... היית תמיד מצטיין? לא. תמיד היה כזה את ה-13 נקודות החסרות. הציון שלי זה 87. אוקיי. 87, זה הציון. אוקיי. זה גם שנת לידה. ילד של 87. ממש, לא, אבל בקטע אחר. עד שירדתי מ5 יחידות ל4 יחידות, מבחירה. ואז קיבלת 100. ואז קיבלתי סטרייט מאיות מההתחלה ועד הסוף, וכאילו אמרתי, רגע, זה לא, כנראה אני לא שייך לפה, אני של 87. זהו, בבגרויות פתאום הייתה לי קפיצה טובה, אבל תמיד משהו, לא הכנתי אף פעם שיעורים, לא קראתי מאז כיתה ו' ספר אחד, אפילו לא חוברת, אני קראתי רק עיתון הארץ. שזה היה בבית, אני מבינה. זה היה בבית, הייתה תקופה של אולי מעריב, אבל בתקופת התיכון היה עיתון הארץ, נוכח בבית. אנחנו מדברים על השנים 2003, 2002, 2005, זאת אומרת, בדיוק סוף חומת מגן עד ההתנתקות, והאינדוקטרינציה של הארץ עשתה את שלה, מדהים. ואתה חונכת בעניין. עמוס שוקן. תנועת נוער היית? כן, צופים, מאוד מורעל זה. מדריך, כן, מאוד מורעל, מאוד אוהב כאילו את השטח, את ה... שוב, פיזיות, נכון, אמרנו, וואלה. כאילו ללכת, לטייל, תיקה לגב, יפה. מסיים י"ב ו... זהו, אבל פה יש פתאום ממש שינוי גדול, כי כאילו מהמסלול שאומר, בית ספר, חטיבה, תיכון, הכל הכי רגיל, ואז החלום מכיתה, לא יודע, ו', טייס, אז אני אומר, רגע, הייתה איזו הרצאה, זה הסיפור מצחיק, הייתה איזו הרצאה בכיתה י"ב, ואמרו, זה איזו הרצאה של איזה נכה, משהו, נכה הוא יקיר שגב, הוא היה נכה, הוא נכה בלי יד, אין לו יד ממש מהזרוע, והוא אף על פי כן מפקץ באגוז, זאת אומרת, משהו, סיפור מטורף. הגענו, ואז פתאום בזה הייתה התלחששות באודיטוריום, זה לא הרצאת חובה, אף אחד לא בודק נוכחות. באתי לקום, כבר קמתי, ואז ראיתי נכה על הבמה, אמרתי, לא נעים, לא נפגע בו. עכשיו, הדבר הזה ממש שינה את החיים. זה מהצד של אמא שלך, לא לפגוע בו. לא, גם אצל אבא יש רגישות. לא, אצל אבא יש לו אכפתיות מאנשים, והוא עוזר ומתנדב, אוקיי. באמת, כאילו חוש נתינה שמדהים. אבא, גם אמא, אבל כאילו אבא, אתה מצפה מהקורקטיות שכאילו, זה שלי, זה שלך, שלום, מידת סדום כזאת. אצל אמא אין דמיון של מידת סדום. עכשיו, בוא נחזור לבמה. אני רואה נכה, אני אומר, זה טוב, לא נקום, נצא, נעליב אותו, יושב שורה האחרונה, שומע אותו, יקיר שגב הוא מייסדי המכינות הקדם צבאיות, והוא אומר, למה אף אחד לא עומד עם שלט מול משרד הממשלה, כזה וכזה, למה הנוער לא לוקח אחריות, למה הנוער רואה את כל העוולות ולא עושה כלום. ואני אומר לעצמי, באמת יש מלא דברים גרועים במדינה, ואני לא עושה כלום, אני בצופים, אני כאילו בחלקת אלוהים הקטנה שלי מתקן את העולם, או עושה דברים טובים. אבל למה אני לא עושה יותר? ואז הוא אומר, תקשיבו, מי שזה אפילו טיפה מעניין אותו, יש שבת בכפר אדומים, התנחלות, שזה כאילו מבחינתי כזה, אוקיי. בדרך לים המלח, אז כאילו זה כן התנחלות, לא התנחלות. התנחלות לייט. לייט. שבת אחת, לבקר, רק לראות, כאילו תמיד לימדו אותי לנסות. סבתא, נלי, אשתו של אברהם, תמיד אמרה, רק לטעום. ואם לא, תן לי סתירה, זה כזה של מרוקאים. אז אני אומר, מה אכפת לי לנסות? ללכת שבת אחת על חשבונם, כיף, בנים בנות, מה יכול להיות רע? אז הלכתי לשבת, ואז דיברו איתנו על שנת מכינה, ועל מכינות חילוניות כמובן, מעורבות. אמרתי לעצמי, וואלה, יש פה אנשים טובים, מה אכפת לי לקחת שנת איכות לעצמי, ללמוד, להתפתח, לחזור לקרוא, זכרתי שפעם אהבתי לקרוא. יאללה, בוא נלך. והייתי בשבת הזאת, ואחר כך הייתי בשבת בעוד מכינה, ואמרתי לעצמי, יאללה, אני הולך. וזה דבר שממש שינה לי את המסלול חיים, כי... אז איזה מכינה היית בסוף? אין פרט. באין פרט. כי וואלה. פעם ראשונה נפגשתי עם דתיים, כאילו, בפנים בפנים, והייתה לי גם את ההתנתקות באמצע. איך ההורים קיבלו את זה דרך אגב? סבבה. טוב, אתה החילוני של אין פרט. לא, אבל... אני החילוני של... לא, מה, 70%, 80% חילונים. וכל השאר שהם דתיים פעם, הם חילונים היום, כי יש... כלומר, כל מי שמעורער לגבי הזהות הדתית שלו, פחות או יותר, הולך למכינה מעורבת, או שם מוריד את הכיפה, או תוך 5 שנים. אבל מבחינת נתונים, אני חושב שנשארו, לא יודע, 5 או 6 במחזור שלי דתיים. אולי פחות. אני לא בקשר עם כולם ולא יודע. בכל מקרה, אתה אומר, זו הייתה שנה משמעותית מאוד. הייתה שנה משמעותית מאוד. דבר שבגלל אידיאלים, שפתאום כאילו דיברנו על הציונות כמשהו שהוא לא מובן מאליו. שוב, גם במובן של להטיל ספק בציונות. גם במובן של... מה יבטיח את קיומנו? כל מיני שאלות גדולות.
ולא עסקתי בשאלות האלה אף פעם, קראתי עיתון, ופתאום שם התחלתי לקרוא. ועכשיו, הספר הראשון שלי שקראתי, באמת הוא פה למעלה, הוא קצת גבוה, זה ביוגרפיה של 2,000 עמודים של היטלר, בכתב סופר קטן של עם עובד, הביוגרפיה שלי אין קרשם מומלצת בחום. עכשיו, לקחת את עצמי פרויקט של קריאה של סביב, לא יודע, 10 חודשים. וזה הספר הראשון שקראתי כאילו בחיים. מאז כיתה ו' עד גיל 19 לא קראתי שום ספר. וכזה היה התחלה של מסע, פתאום לקחת משהו, ידע כלשהו, ולהרגיש שאני השתלטתי עליו. במקרה הזה זה היה היטלר, אחר כך זה היה כלל מלחמת העולם השנייה, שקראתי עשרות ספרים על המלחמה. אבל כאילו זה היה אהבה חדשה של לקרוא, וגם אז לא היה סמארטפונים, אז למה שיפריע, ולא הייתי צריך לשמור שבת בשביל זה. ואני זוכר שכאילו במכינה מתעוררת אצלי המין מחשבה שמשפחה דתית היא מאוד מתוקנת. זאת אומרת, יש שם משהו שהוא טוב. מה, כי פגשת אנשים או שמעת? כן, לא התארחתי. לא, זה אידיאולוגיות. התארחתי אצלם בבית, אצל משפחת, הייתה משפחה מארחת בכפר, משפחת פוקס, משפחה מקסימה, והילדים שם מקשיבים להורים, יש סמכות, יש קדושה. הייתה פגישה מבחינתך, פגשת משפחה... כן, פגשתי משפחה דתית. עכשיו אני תאיסט מוחלט, לא מאמין בכלום, מאמין שאם יהיה לי בנות, אלכוהול, חופש, טיולים, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לי, וככל שיהיה יותר מהדברים האלה, יהיה יותר טוב, וסמים לא, אני לא יודע למה, כאילו בחיים לא יצא לי להחזיק ג'וינט, לא... שוב, לא יודע למה, אבל כאילו ג'וינט וזנות החלטתי באיזשהו גיל. שזה מחוץ לגבול. זה מחוץ. היו חברים שבתיכון הלכו לזונות וזה, ואפילו הייתי איתם פעם אחת באותו ערב, ואז אמרו, אם מגיעה עוד רבע שעה, הלכתי. אני לא יודע למה. גם התחלתי לשמור כשרות מגיל 12, כאילו כושר סטייל. היה לי כל מיני ג'וקים מגיל צעיר כזה של... או להמשיך את המבוגרים, כאילו אמרתי רגע להורים, למה אתם לא שומרים כשרות? למה הסבא והסבתא כן ואתם לא? התשובה שלהם לא... בוא נגיד... לא סיפקה אותך. לא סיפקו אותי, אז אמרתי, טוב, אז אני שומר כשרות. בבית? אבל איך הצלחת בבית? אמרתי שאני רוצה כשרות בבית. וההורים הסכימו? כן. מה, הפרידו בשר, חלב וכו'? כן. לא, בוא נגיד, הבית לא היה כשר, אבל הבית הרגיש כשר. אוקיי. היה 2 סטים. אוקיי. בוא נחזור לפגישה עם משפחת פוקס. זהו, יש משפחת פוקס, יש משפחות אחרות שאני מתארח אצלם, יש לי חברים מהמכינה שאני בא אליהם לשבת. האם כל אחד חילוני היה בא לשבת למשפחה דתית? אני חושב במסגרת החברות כן. לא זוכר את עצמי מתעניין מדי במובן הזה של בוא נראה את האורח חיים, בוא נראה סוציולוג. אבל מבחינתי למתנחלים מגיעה את ההתנתקות כי הם מונעים את השלום והם פשיסטים ואני לא יודע מה. וגם הכסף נמצא בניצר איתמר וכל הביטויים האלה שיאיר לפיד השתמש בהם 20 שנים לאחר מכן. ובמכינה משהו מתערער בדבר הזה. זאת אומרת, מצד אחד הם אשמים, מצד שני... הם נחמדים. הם אנשים ממש טובים, וממש ערכיים, הם גם שומרים נגיעה. כאילו הדבר, אני חותר לבנות כל הזמן, והם לא מבחירה. ואני כאילו אומרת, לא הבנתי את הסיפור הזה. כאילו משהו פה, איך עם הטסטוסטרון של גיל 19, אתם לא חותרים לשם. ושזה מתחיל לקרות, יש איזה משהו של התחלה, אתם שומרים ייחוד. כאילו אתם, מה קורה פה? משהו פה, בוא נגיד, זה כמו הערכה של מי שעושה ספורט, נכון? קשה לנו לזלזל במי שעושה ספורט, במי שממש לא רק חטוב, אלא מקפיד על שגרת אימונים ואוכל בריא. כאילו... הם רציניים, האנשים האלה. זאת אומרת, יש לו כנראה סיבה מאוד גדולה לעשות את הדברים האלה, ואני לא יכול סתם לזלזל בו כי זה מאתגר אותי. אז זה אתגר אותי, אני אומר, וואו, אני מעריך. אני אומר, כאילו, רגע, מה טעם החיים אם אתה לא חותר לשם? כל מיני מחשבות כאלה מתעוררות בי. מחשבות כאלה של... בינו לבין האלכוהול, חופש, מה המטרה של החיים. הרי אם המטרה זה אושר ותענוג, אז למה לא להזריק הרואין? זה התענוג הכי גדול. ואז, כמובן, יותר הרואין ויותר הרואין ויותר הרואין, כי אתה מתרגל לאט לאט למנות הראשונות, ואז מנת יתר ואתה מת. וזה נהדר. כאילו, הרי אם באמת אין ערך לחיים, אז, או אין משהו טרנסצנדנטי לחיות בשבילו, או למה בא, כל it is you like, אז למה לא? ואין לי תשובות לשאלות האלה. אני ממשיך לחיות כחילוני, ערכי, נחמד. אוקיי, רגע, מסתיימת השנה הזאת, כשאני מבינה היא הייתה משמעותית מאוד, ואז אתה הולך לצבא? ברור. למה? לחלום, לטייס. אוקיי. עכשיו, היום זה... התקבלת? כן, התקבלתי, זה.
אבא שלי היה בטייס ונפל, דוד? לא היה דוד בטייס. לא, בקיצור, הסיפור הוא ניסיון כזה לנקום את נקמת אבא שלי, לסיים טייס וזה, גם להיות חלק מהאליטה של המדינה, זה היה מאוד ברור לי. היה שני דברים שרציתי להיות בהם חלק, נקרא לזה, מהאליטה של המדינה. אחד, קראתי מאמר בכתב העת תכלת, שנמצא פה, שאחר כך קראתי לבת שלי, השנייה תכלת. אוקיי, אז כבר יש לנו אברהם ותכלת, עוד מעט נגיע לילדים. כן, אליה ואשתי בשבוע 39, אולי עד שזה יצא לאוויר, זה... שיהיה בשעה טובה. יהיה לי עוד בת, אולי, נראה. אז אני קורא מאמר, בכתב העת תכלת, על המהפכה המשפטית של אהרן ברק. אנחנו מדברים על שנת 2000 נגיד, המאמר נכתב ב-2003, לא ב-2005. ואני מבין שהכוח נמצא אצל המשפטנים בשנה הזאת, ביום הזה. אני אומר, זה טוב שהוא אצל המשפטנים, אבל הוא נגזל בצורה שאני לא יודע להצדיק אותה. זאת אומרת, אני שם, אני איתם, אני בשמאל, אני הכל, אני שונא מתנחלים, הדתיים הם די מסוכנים, למרות שהם נחמדים והם אחלה של אנשים ברמה הפרטית. אני מבין שהכוח אצל המשפטנים, אז אני אומרת, רגע, אני מאוד אוהב ללמוד, וואלה, אחלה מקצוע, אני גם אלמד דברים ככה לוגים וזה, אני אהיה עורך דין, רגע. שנייה, לא, אבל זה מחשבות. המחשבות זה טייס ומשפטים. אוקיי. מגיל 19. אוקיי, אבל משפטים אחרי הטייס. נכון. אז קודם כל נהיה טייס, אחר כך נשתחרר בגיל 32, נלמד משפטים. אוקיי. אני מודח אחרי 6 שבועות בטייס, בגלל שאני לא יודע להטיס ברמה הנדרשת, צ'ק 15 מה שנקרא. ואיך קיבלת את זה? התבאסת ממש? אבא שלי רמז לי שאני עומד להיות מודח, כי חבר שלו הוא מדריך טיסה. ובשבת שהגעתי הביתה אחרי הצ'קים, שאלתי איך היה, אמרתי לו, נראה לי שאתה יודע, לא? אז הוא אמר לי, צביקה אמר לי. אז הבנתי, הוא לא אמר לי, גם לא שאלתי, כאילו לא רציתי... אז מה שנקרא, הכינו אותך. לא רציתי להתאכזב, לא, באמת לא רציתי, זה היה כאילו החלום של החיים, וואו. זה... מבאס. מבאס. האמת היא שהרמה עולה כל הזמן, זאת אומרת, ב10 טיסות הראשונות הרגשתי שאני שם. ואחר כך פתאום הרמה עלתה ברמה שכאילו, זה כמו שאתה נכנס לאולם באוניברסיטה והרמה כל כך גבוהה ואתה אומר, מה קרה עכשיו? עכשיו מבקשים לך לא ללמוד את זה, אלא לבצע את זה. הוא אומר לך, מגובה ממש גבוה, בוא תנחת פה. עכשיו, מה אני עושה? בוא טמבל, כי אני לא טייס. כי זה לא, בגנים זה לא... אני בא יורד, מגיע למהירות 400 קמ"ש, הוא אומר לי, התרגיל נגמר. אז הבנתי שהיה צריך לעשות שם משהו אחר, לרדת בהדרגתיות ולפי צלעות. זה היה מאוחר מדי כבר. זה היה מאוחר, הוא כבר ראה שאין לי את ה... אז אחרי 6 שבועות אתה מודח, ואז לאן אתה... ואז ככה. ביום שערות קיבלתי מטכ"ל, והיה ברור לי שאני הולך ליחידה מיוחדת, כי מגיל, לא יודע, 17... אם לא טייס, אז סיירת. לא טייס, אז מטכ"ל, שלדג, משהו. מגיל 17 כזה, אני בכושר קרבי, וקורא את עצמי, והולך לריצות. לא קורא ספרים, רק מתאמן. רק מתאמן, לא, באמת לא קורא. גם במכינה, אני הולך לרוץ בערבים, אני בכושר הכי טוב במכינה, כנראה מכולם, משהו כזה, פחות או יותר. וגם בבית ספר, מקום ראשון בכל הריצות, אמרתי, אני זה. יום שערות, קיבלתי מטכ"ל, ואז אומרים לי, תקשיב, אתה יכול ללכת לגיבוש מטכ"ל, אבל זה אומר שאתה יורד עוד שנתון. זאת אומרת, כאילו, אני אהיה עם חבר'ה לא שנה מתחתיי, אלא שנתיים מתחתיי. אם אני עובר, אמרתי... לא תודה. לא תודה, אני נכד בכור, אני גם ככה אוהב את ה... מבוגרים. כאילו, את החבר'ה... כן, שאני גם היום מאוד אוהב אנשים מבוגרים, אנשים שהם, כאילו, יותר קל להתחבר אליהם מגיל צעיר. שנתיים מתחתיי, מה אני אעשה איתם? כאילו, אבל זה מטכליסטים, הם אנשים איכותיים. התלבטתי. טוב, התקשרתי לראש המכינה, לארז אשל, אמרתי לו, תגיד, מה עושים? אז הוא אומר לי, לך לגדודים. אמרתי לו, גדודים, טוב, בסדר, בוא נראה מה מציעים לי. הלכתי לקצין מיון, הוא אומר לי, שריון, תותחנים, הנדסה. בקיצור, חלומותיי הרעים ביותר התגשמו, לא גדודים של חיר, שעוד אתה עושה מסע על עונקות וזה, ומנצל את הכישורים שהטבע חנן אותך בהם, אלא איפה הוא השריונר, אתה כאילו לא עובר. כאילו, מה אני אעשה בשריון? מה לי ולדבר הזה? ואז אני אומר, טוב, אז כלא, ואז אני אלך, ייתנו לי גולני אחר כך. אז זה זה שאומר לי, לא, אתה תלך לשריון ואתה תהיה הכי טוב שאתה יכול וזה. אז באמת הקשבתי לו. האמת לשמחתי, אני מאוד אוהב את התפקיד, את האווירה בשריון. אני מתגייס לשריון והמפקדים שלי בטוחים שאני עם פזם של שנתיים, שנפלתי מטייס אחרי שנתיים. אז היחס אליי הוא כמו, כאילו זה לא טירון רגיל, זה מישהו שהוא כבר חצי קצין וזה.
הם היו צריכים פשוט לבדוק, יש לי פזם של חודשיים, לא של שנתיים. 6 שבועות. עכשיו, אני מקבל גם, אני לא יודע אם בגלל זה או לא בגלל זה, מצטיין טירונות פלוגתית. זאת אומרת, עומדים שם 150 אנשים, ואני כאילו מועלה על נס, סבתא בוכה, וזה, עד שמקבלים מישהו מטייס, הם מבסוטים. לא, האמת כן, לא היה אף אחד בטייס, לא במחזור הזה, לא מחזור מעליי, לא מתחתיי, זה כאילו היה פרייר היחיד. כן. וזהו, אמרתי, טוב, ערב זה של אמר, אני אחר כך מפקד, אני אחר כך זה, כאילו, מסלול. והלכת לפיקוד אחר כך? הלכתי לפיקוד, הלכתי לקצונה, בקצונה היה משהו מאוד מצחיק, בבה"ד 1, אז כאילו, אני שריונר, כומתה שחורה, זלזול מפה ועד הודעה חדשה של כל החי"רניקים, אבל אני שומר על כושר לאורך כל השירות הצבאי, לא משנה, יש זמן שינה, אין זמן, אני אוהב לרוץ, זה עושה לי טוב, אני מאוד הישגי, אני בודק דאטה כל הזמן, מה הדופק וכל מיני קשקושים, ובבה"ד 1 אני מסיים את הבוחן, כאילו בוחן קצינים של כל הקצינים, כולל אפוד וקליעה וטיפוס על חבל וזה, שני. הראשון היה אתיופי גובה 2 מטר, אני לא מתחרה באנשים כאלה, ואני עוקף את כל היעירים האלה, את כל המטכליסטים ודובדבן, ועכשיו, תוך כדי שאני עוקף אותם, כי ההזנקה היא מדורגת בגלל הירי, אז כאילו, אתה לא עוקף אותם בהתחלה ולא רואה אותם אחר כך, אלא יכול להיות שהוא הוזנק 10 דקות לפניך ואתה עוקף אותו. אז אני שר להם, איפה השריונר, תכירו לו עובר, כי הם היו כאלה יעירים וכאלה מגעילים וכאלה, אנחנו הסיירת וזה. ואז בא אליי אחד, אחרי המבחן הזה, אומר לי, תקשיב, אחד מדובדבן, איש יהיר בצורה יוצאת דופן. אני בטוח שעכשיו הוא יתקדם בדרגות, איזה גנרל בטח. הוא אומר, אני, עד סוף הבא, תשמע לי, אני מביס אותך, אני מראה לך, אין מצב שריונר, נננה וזה, וכל הציונים מפורסמים בכל הבה"ד, מי הגיע הראשון, שני. טוב, גם בסוף, עקפתי אותו, הוא התנצל, קנה לי איזה קיטקאט או משהו, הוא אמר לי, תקשיב, טוב, אתה משהו מיוחד, אתה לא שריונר, לרקורד, אתה קיבלת גיבוש מטכ"ל, אז... אבל כאילו, אני מאוד תחרותי, מאוד אוהב את כזה, את המאצ'ו, את ה... יפה. ואתה בעצם 4 שנים משרת? לא. בשבוע האחרון של קורס קצינים, הודחתי. וואלה. הודחתי, אפילו שהיו ציונים הכי גבוהים במחזור. אז למה הודחת? את מי הצבנת? זהו, האמת זה בדיוק, זאת אומרת, אני הייתי במסלול, נראה לי זה היה במסלול, או באחד הקורסים, יחד עם מי שהיה המפקד שלי, וכאילו, הוא הכיר אותי כזה כאחד שמחפף, כי אני ממש שונא קורסים בצבא, וכאילו כל צריך לבדוק, לא יודע. בדקתי לפני 5 דקות השמן, אבל הנוהל אומר שגם אחרי תנועה של 20 מטר, במיוחד בשריון. צריך לבדוק אחרי 20 מטר נסיעה את השמן שוב. אז הוא יודע שלא בדקתי שוב. הוא הכיר אותי כאילו כחבר, לא כמפקד. בקורסים הפיקודיים, אז כאילו מאוד, מאוד, מאוד צהובים ומאוד זה, והוא אסף עליי איזה תיק, שמה לא בדקתי ומה כן זה. עכשיו בתרגילים עצמם הייתי מעולה, כי אני מאוד אוהב לנווט, וגם בבה"ד 1 הגעתי כמעט תמיד ראשון לטיולית לפני המטכליסטים וזה, ואני מאוד אוהב... לא היית מספיק צהוב, בקיצור. לא הייתי מספיק צהוב, ושנאתי להיות... אז כמה זמן שירתת סך הכל? 3 שנים. אוקיי. 3 שנים. ואתה עדיין שמאל? לא. ב-2006 קרה משהו. ב-2006... תוך כדי הצבא? לא. ב-2006, סוף המכינה, ולפני שנה ב' של המכינה. הייתי גם בשנה ב' שזה כזה. היית 2 במכינה, אוקיי. הייתי 1 ו8 חודשים. 1 ו5 חודשים כי הלכתי לטייס. אני יוצא יחד עם קבוצה מעין פרט של המכינה וצעירים פלסטינים, מצביעי פתח כולם. למה אני אומר מצביעי פתח? כי היה בחירות, 2006, ממש אנחנו סמוכים בבחירות. מבחינתי, אני יוצא עם האנשים הכי מתונים ברשות הפלסטינית לסמינר בווילס, באנגליה, לשיח משותף. והמודל שם של כל השיח משותף הזה זה מודל אירי. זאת אומרת, היה סכסוך דמים, היה פיגועים, ואפשר לעשות שלום רק אם מחליטים וממש מתאמצים לגשר על הפערים. ואני גם ככה, שמאל, אמנם שמאל שכבר קרא הרבה מאוד ספרים שקשורים לימין, לספריית שלם, התנגשות הסיביליזציה של הנטינגטון קראתי במכינה יחד אחרי שסיימתי את היטלר. כאילו הייתה לי איזו הבנה קצת גיאופוליטית טיפה, ולמדתי קצת קוראן, ואני ניגש למשלחת, סוף של דבר, אנחנו יושבים ביום האחרון ומנסים להגיע לסיכומים. קבוצה שדנה בעניין ירושלים, קבוצה שדנה בעניין הפליטים, קבוצה שזה. אחרי כל הקבוצות עשינו סיכום, ואז ישבתי עם איזו צעירה פלסטינית מרמאללה, מתונה, מצביעת פתח, בלי רעלה, ממש סטודנטית בת 20, ואני יושבת ומדברת. ואני אומר, תקשיבי, אני רוצה להציע לכם את
בואו נעשה בדיקה רגע, אני אציע לכם את מה שהמחנה שלי מוכן, ונראה אם אפשר לעשות שלום, ובעצם מה יוצא מזה? אם היא אומרת לי כן, המתנחלים אשמים באינתיפאדה השנייה, שאנחנו בדיוק מסיימים אותה. בהתנתקות שקרתה להם הם גם אשמים, במלחמת לבנון השנייה שקורית באותו קיץ, הם גם, כי הם לא היו מוכנים להביא משהו מגבול הצפון, לא יודע. ואז אני אומר, תקשיב, אני מוכן לתת לך 67, כולל הכותל, כולל הכל, פליטים שיחזרו לשכם, רמאללה וג'נין, מדינה ככל המדינות, צבא, מה שתרצו. היא אומרת לי לא. שתי מדינות, אחת יודן ריין, אסלאמית לחלוטין, שזה כאילו יהודה ושומרון ועזה, והשנייה, הם לא רוצים מתנחלים שישארו אצלם. והשנייה, מדינה על פי חוק שריעה אסלאמי, שאתם זימי, אתם בני חסות, לא אזרחים. אז אמרת לה, רגע, מה עם דמוקרטיה? הרי היה לנו פעם איזה קונספט, אני הרי מאמין בדמוקרטיה, אני מהשמאל. אז אמרת לי, לא, מדינה שריעה, טוב. אמרת לו, מה עם פליטים? זה כזה, אתה יודע, תתביישתי לשאול, אמרתי, אם נדבר עכשיו על הפליטים ותגיד לי, פליטים חוזרים לתל אביב, וואי, הפערים כל כך רחוקים שאני פשוט מכריז על עצמי כרגע כאיש ימין. כי אם הכי מתונים בפלסטינים, שמוכנים לנסוע לאנגליה ולדבר עם ישראלים ולהיות איתם בכל מיני תרגילים ו-ODT ונננה, אומרים לי, פליטים חזרה לתל אביב, אז אין סיכוי לשלום עם אף אחד מההנהגה, מהחמאס. וזה מה שהיא אומרת לך. היא אומרת לי, הפליטים חוזרים לבית המקורי שלהם, וגם יש שם בניין גבוה, זו שלהם, של הפליטים, שחזרו עכשיו מארצות הברית, שחזרו. ואני אומרת לי, טוב, אז אני איש ימין, כי אני אומר את זה לעצמי בראש, אין סיכוי להסדר, זאת אומרת שאני צריך להילחם, זאת אומרת שאני צריך להיות חייל חזק, וזהו, כאילו... וזה משנה את הזהות בבת אחת, כאילו. וואי, מעניין. אז בעצם כשאתה מתגייס לצבא, אתה כבר עם זהות אחרת. אני ימני, חילוני. וואלה. אבל אף אחד לא יכול לדעת מה אני חושב. אני בא מיישוב אליטיסטי, מצביע עבודה. אתה לא אומר מה אתה חושב? לא, אני אומר מה אני חושב, אבל מאוד קל להגיד את זה ככה. מאוד קל, אתה שם את הכיפה פה, אף אחד לא יודע מי אתה, מה אתה, פתאום אתה... אוקיי. כאילו, הכי קל לדבר בלי כיפה. פתאום פה אני שם כיפה, יודעים מה אני רוצה, מה אני מרגיש, אני סמוטריץ', אני בן גביר, אני כל מיני... אני רצחתי את רבין, מה לי ולרצח רבין? עכשיו, כשהייתי חילוני, נחמד, נאור וימני, גם לא הייתי בביסט, כאילו, כי לא. זה לא ברמה. אני חצי מרוקאי, ואני לא מדבר בחטא ועין, ואני לא מקופח, שני ההורים שלי אקדמיים. אתה משכיל. אני גם קצת משכיל, כן, אף אחד הרי לא קורא ספרים, כאילו בכלל, ב-2006 גם לא. ואני כן קצת קורא ספרים. קראתי, כאילו, כנראה, באלפיון העליון של מי שקרא אפלטון בארץ, בגיל הזה. או מקיאוולי, או זה, אני מאוד אוהב פילוסופים. תוך כדי הצבא, הצלחת ללמוד, לקרוא? בטח, מלא, תמיד, ספרי כיס. האמת היא, חלק מהספרים פה, הם עוד מהצבא, אז יש להם סלוטפ. אוקיי. כאילו יש להם סלוטפ על הכריכה כדי שלא... תמיר, בוא נתקדם כדי שנגיע לעוד דברים. אתה מסיים את הצבא. אני לא כזה מבוגר. אוקיי, בן כמה אתה היום? 37. אוקיי. אבל לא קרה הרבה. אוקיי, רגע, אז אתה מסיים את הצבא, בעצם הופך להיות ימני חילוני, נכון? כן. לא, ובדרך אני אומר, אני לא קצין, כי צה"ל לא רוצה אותי. שוב, צה"ל באופן כללי. הייתי מפקד ממש טוב לדעת המ"פ שלי, שאמר לי, אני לא מוכן לשחרר אותך, אתה הולך חזרה לקורס קצינים. אמרתי לו, אם ככה, את כל המבחנים בקורס קצינים ואת כל התרגילים עשיתי בהצטיינות, תדאג שאני רק בא לקבלת הדרגות ולתסחים. אמר לי, סבבה, אני אבדוק עם המג"ד, מה אפשר לעשות? אי אפשר. אז אמרתי, אם צה"ל החליט לשחרר אותי, למרות שהוא חושב שאני מפקד טוב, אני רוצה לתרום חזרה למדינה, ולהישרדות שלה ולערכים שלה, וזה אמרתי, אני הולך להיות מדריך במכינה, כמו שאני הייתי חניך והייתי חניך מועל. ומה עם הלימוד משפטים? יחכה? זהו, זה דילמה סופר קשה, כי כאילו מצפים ממני להיות איש רציני, ועוד תוך כדי הצבא אני עושה פסיכומטרי כדי לא לבזבז זמן, אבל אז אני מבזבז שנה במעיין ברוך במשכורת רעב של 4,000 שקל לחודש. כאילו זה לא מסתדר, אבל אני בסוף חילוני, ערכי, נחמד, גר בקיבוץ, על גבול הצפון, מאוד נחמד, גידלתי דור אחד של חניכים. שנה אחת, והיה מעולה, והיה טוב, ומאוד נהניתי, והם מאוד נהנו, ועשיתי חברותות עם החניכים, ולמדתי המון, והיה לי גם יום חופשי, לטייל בצפון, כמו שאני אוהב. ובסוף השנה הזאת, אני הולך, לא בסוף השנה הזאת, בתחילת השנה הזאת, לפני שהתחלתי להיות מדריך, הייתי במחנה קיץ בארצות הברית, מטעם הסוכנות היהודית. ושם היה הכל. מדריך, בתור מדריך. בתור מדריך. גם שכר רעב זה, אבל מה אכפת לי? יש בנות, יש אלכוהול, אמריקה.
אתה לא צריך כסף, אתה לא מפרנס משפחה. בדיוק, יש חודשיים של כיף, ועכשיו, זה כאילו המשבר אולי כאילו הבאמת גדול בחיים שלי, שאני אמרתי לעצמי, אם רק יהיה לי בנות, אלכוהול, חוסר דאגות, קיץ אמריקאי, מזג אוויר טוב, נננה, אז אני מאושר. לא חשבתי על סמים, גם לא ניסיתי. ואחרי החודש הראשון, אני מוצא את עצמי כמעט כל יום, מסתגר, כאילו, עובד עם הצוות שלי שאני ניהלתי, סוף היום חוזר על הקבין שלי, מסתגר עם עצמי. לא רוצה בנות, גויים, גויות, לא רוצה לעשות איתם כלום, לא, כאילו, אין לי לאן לחתור בכלל עם הצוות הרחב. היה כל כך הרבה בחודש הראשון, ואני שואל את עצמי רק שאלות קיומיות כל החודש השני. כאילו, כי אני אומר, רגע, קיבלתי כל מה שרציתי, כל מה ששאפתי אליו, אפילו אני הבאתי איתי כמה ספרים טובים, למדתי פילוסופיה, מלא ספורט, אגם, הכל מושלם, זה, אלכוהול כל יום, מסיבות, ואני לא רוצה את זה יותר. פשוט, כאילו, יצא לי מכל החורים, מה שנקרא. ושוב, זה, אני חושב, הכוח של חוזרים בתשובה, שכאילו, אנחנו אומרים לילדים שלנו, הנה, תלכו עד לשם, ואתם תראו שתרגישו הרבה רקנות. אז אני באמת הרגשתי הרבה רקנות באותו רגע, ואמרתי, רגע, מה ימלא אותי? לא, אז אני אחזור לארץ, יהיה עם בנות הרבה יותר קשה, כי בנות ישראליות פחות זורמות, וגם אתה כבר לא החייל האמיץ וזה, ואז מה? כאילו, לאן אתה חותר בכלל בחיים האלה? אין לאן לחתור, כאילו. ויש לי המון מחשבות, יש לי את המודל הדתי שהוא קיים, אבל הוא בלתי אפשרי בגלל עניין האמונה, וכבר אז למדתי הרבה מאוד תורה, כוזרים, חובת הלבבות. באיזה מסגרת? לבד? בטח, לבד. אני אוטודידקט, אני מאוד אוהב לקרוא לבד, זה. בשלב אחרי שחזרתי בתשובה, התחלתי להקשיב לשיעורים. רגע, אנחנו מדברים עכשיו לפני שאתה חוזר להדריך במכינה. נכון. ומהקיץ הזה, נכון, מהקיץ הזה אני יוצא במשבר. אני חוזר ארצה ואני אומר לעצמי, אני חייב למצוא לעצמי משהו למלא את החיים שלי, משהו שם לא מסתדר. כאילו אין לי לאן לשאוף, כאילו אין לאן עוד יום. זה אולי הסיבה שאתה הולך למכינה, כי זה משהו קצת רוחני. לא, קבעתי את זה מראש ואני איש של מילה, אם קבעתי איתם שאני מגיע, אני מגיע. אני אומר רגע, אז כסף? אז מה? כי הרי כסף הוא רק אמצעי למשהו. עכשיו, בקיץ הזה היה מושלם. היה לי מספיק כסף לאלכוהול, מספיק כסף לדיור, אוכל מעולה, בנות יפות. כאילו, אז כסף גם לא יעזור לי. אז אני מבין ששום דבר לא יעזור לי. כאילו, מה שחתרתי אליו בחיים, כאילו כחילוני, או כחילוני נקרא לזה... לא סיפק אותך. אני לא אגיד שכל החילונים ככה, בסדר? אלא אני אגיד, אני הייתי חילוני מאוד מאוד רציונלי, כאילו. אמרתי, רגע, מה ההנאות של החיים? X, Y, Z, W, יופי. בוא נממש אותם, יופי. לא חשבתי על הנאות מסדר גבוה. אהבתי מאוד פילוסופיה כי אהבתי את זה, כי זה עניין אותי. לא כי זה משהו שהוא יותר טוב מאשר לקרוא ספר של קובן. לא, פשוט כי אני מאוד אוהב את זה. לא חשבתי על הנאות מסדר גבוה נמוך, כאילו... ונשבר לי החלום, השאיפה. עכשיו, ברור לי שחילונים בגיל 19-20 הם קצת דבילים, כמו דתיים בגיל 19-20. אבל עוד לא היו לי תשובות, והייתה לי תחושה גם רציונלית שלא יהיו לי תשובות, כי ממה שהכרתי מפילוסופיה עד אותה תקופה, לפילוסופים יש יותר שאלות מתשובות, והם לא נותנים תשובות, וזהו. וזהו, ולאן אתה חותר עכשיו? כן, אוקיי, עם המחשבות האלה אתה הולך להדריך במעיין ברוך, נכון? נכון? כן. מסיים את השנה. לא, זהו, לא מסיים את השנה. אני בשבועות, השם עוזר לי. באמת, באמת, כאילו, ממש נגיד, חודש לפני שבועות, יש התערבות אלוהית. היא כמובן מאוד אנושית, אבל התערבות אנושית. אמרתי שיש לי חברים מהמכינה. אחד החברים מהמכינה, בחור קסם, אני בא למסיבת שחרור שלו, אחר כך הוא עובר לגור איתי במעיין ברוך, כי היה לי דירה עם 2 חדרים, אמרתי, בוא, תעבור לגור איתי, תלמד פסיכומטרי, יאללה, כיף ביחד. אני יושב אצלו במסיבת שחרור, בן אדם דוס, זקן, זה, כאילו, אמנם הלך לאין פרט, אבל אז לא ידעתי באמת כאילו, דתיים האולטרה לא הולכים לאין פרט, אבל בכלל הוא היה דוס. חשבת שהוא דוס. דוס טרור, אחר כך הוריד את הכיפה, אחרי זה 5-6 שנים, אבל לא משנה, זה. עכשיו, אחותו הקטנה והדוסית יושבת לידי פתאום, ואני אומר, רגע, אני מכיר את הדבר הזה, מה שהיא עושה, היא מפלרטטת, אבל רגע, היא דתייה, והיא עושה את זה איתי. רגע, מה קורה פה? אני זורם איתה, בחורה נחמדה, מדברים, נננה, ומתחיל קשר טלפוני.
עכשיו, תמיד רציתי, היה לי כאילו איזה מין שאיפה כזאת להתחתן עם דתייה. אמרתי, אני לא מאמין, לפחות שהבית יהיה עם אמונה, עם משהו, כאילו לפחות שהיא תחנך אותם שהילדים האלה יאמינו. ואז אם הם יאמינו, כיבוד הורים, יהיה פה סדר קצת בבית. טוב, עכשיו, מה הבעיה? הדתייה שאני רוצה להתחתן איתה, לא תרצה להתחתן איתי. כי דתייה שהיא כזאת לייטית, היא תרצה להתחתן איתי, אבל אז אני... וזה לא דתייה שאתה רוצה. הדתייה טרור, אני רוצה טרור. ברור, אתה איש כמו אבא, לא, אמת. אני מבין מי שדתי כאילו טרור, מי שמשתדל, שלוקח את האמונה שלו ברצינות, הוא יוצר בית מתוקן. מי שמסתכל על זה כסוציולוגיה וקהילה ונחמד וסבבה, זה סבבה. אבל לילדים אין את היראת שמיים הזאת של באמת יש השם, וזה מה שהוא באמת אמר, וגם אם זה נוגד את הערכים המודרניים שלנו, עדיין זה עליון עליהם. אוקיי, ואותה אחות של הבחור, איזה דתייה היא הייתה? אז היא התבררה בדייט הראשון שלנו, הרי לא היה לנו דייט ראשון, היא פלרטטה איתי, דיברנו בטלפון. ואז אמרתי, מה, אני אצא, הרי הוא עבר לגור איתי, ואני את כל השיחות מנהל בחוץ, כדי שהוא לא ידע עם מי אני מדבר. חופתו הקטנה. אז אנחנו הולכים לדייט ראשון, והיא מתבררת כטרור. טרור, אני בא להביא ליד. וזה העליב אותך יותר. לא, היא אומרת לי, נגמר. היא זורקת אותי בדייט הראשון. היא אומרת לי, תקשיב, אתה בחור נחמד, אני גם, כאילו, כיף לי איתך, אבל אתה חילוני ערכי כזה נחמד, ואתה מסתכל על היהדות מבחוץ, אני לא יכולה להתחתן עם מישהו כזה, וזהו, ולכן זה נגמר. והיית שבור? לא, לא הייתי שבור. באותו רגע חזרתי בתשובה, זה מה שקרה. וואלה. אמרתי, רגע. יש פה איזו הזדמנות. כי אני למדתי פעם שאחרי המעשים נמשכים הלבבות. אמרתי, אני הרי אף פעם לא ניסיתי, כי אני לא מאמין, היה לי תירוץ, למה לא לנסות? אמרתי, רגע. מה שחשבתי לעצמי ככה, עמדנו מול הים, בנמל בתל אביב, הסתכלתי לאופק, היה חושך גמור. אמרתי לעצמי, רגע, אולי יש פה הזדמנות. אחרי המעשים נמשכים הלבבות, הרי אף אחד לא יכפה עליך את זה הר כגיגית. הנה יש פה בחורה נחמדה, כיף, יש פה הזדמנות, יש פה גם פרפרים בבטן. יאללה, כאילו בשבילה נתחיל לזה משהו, אולי נרצח את רבין. כאילו, את מבינה, בראש אני כאילו עובר מחנה, גם ברור שאני אשים כיפה. לי ברור כאילו שזה גם מעבר סוציולוגי, זה לא, אתה לא פתאום נהיה חילוני מאמין ששומר שבת אבל בלי כיפה. כאילו בעיניי זה, בדייט הבא היא תקנה לי כיפה בירושלים, כי אני לא אלך לקנות כיפה. רגע, וכשאתה אומר לה שאת... לא, ואז אני אומר, טוב, אני לא זוכר אם שאלתי אותה, תגידי, מה זה אומר דתי? כאילו, מה המינימום הנדרש? אני לא זוכר אם שאלתי אותה, אבל בראש אמרתי את מי רגע. דתי זה תפילה, שבת, כשרות. כאילו, אמרתי, זה נראה לי, נדע זה אחר כך, אבל אמרתי, נראה לי זה המינימום, בוא נראה. עכשיו, אין לי תפילין בכלל, אני לא יודע איפה הם. שבת זה מלחמת עולם כנראה מול ההורים, הם קיבלו את זה יפה דווקא. וכשרות אני גם ככה שומר מגיל 12, וכאילו זה בסך הכל אומר לכם לאכול מקום תעודה, ובסדר, נמצא איזה דרך. אני פשוט אומר לה, נגיד, זה הרגיש כמו נצח, אבל אמרתי לה, אני מאמין אחרי איזה דקה, את יודעת מה? לוקח לעצמי, שבת כשרות תפילה. אמרת לי, טוב, כאילו היא... אז נמשיך. כן, אז נמשיך, אז סבבה. עכשיו גם אגו, מה, הבחורה ככה תזרוק, כאילו מה... אני לא איזה דון ג'ואן שאף פעם לא זרקו אותי, להפך. היה הרבה מאוד אכזבות לאורך הדרך. אבל פה היה משהו טוב, כאילו היה חיבור טוב. באמת היינו חצי שנה ביחד, ואחר כך היא זרקה אותי. ואז היה לי כאילו בחירה מאוד קשה. כי כאילו, רגע, לאן החיים שלי ממשיכים? אני הייתי דתי בשבילה, לא, כאילו, הדברים מאוד לא סגורים. ואז זה חייב אותך בעצם. להחליט איפה אתה. וגם אמרה לי כל הזמן, לאורך כל החצי שנה, אתה צריך ללכת לישיבה. אתה לא יכול לחזור לישיבה לבד, זה לא עובד ככה, כאילו, אתה לא בשטנץ. עכשיו, חוזרים בתשובה, הם לא בשטנץ. אבל לי היה טוב במקום שבו הייתי. עוד לא... אתה רצית להמשיך איתה? אם זה היה תלוי בך? אני מבחינתי רציתי להתחתן איתה. וואלה. כאילו זה היה... כן. מבחינתי זה היה קשר טוב. גם אני כאילו... באיזשהו מקום, עם כל המחשבות הפילוסופיות, הניהליסטיות שלי, רציתי להתחתן מוקדם. כאילו זה מה שהיה, אמרתי, רוצה בית וזה, והיה ברור לי דרך אגב, שהמחשבות על להתאבד, שאני חושב שהן מחשבות טבעיות, לא חושב שאני חשבתי על להתאבד יותר מאדם ממוצע, יפסיקו כשיהיו לי ילדים. צדקתי. באמת, בבן הראשון, נגמרו המחשבות. כאילו
כאילו, יש פה איזה יצור, תלוי בך, מי אתה מספיק אגואיסט כדי להתאבד? אם יש לך בעיות נפשיות, סבבה, אני מבין, לא הייתה ברירה, אבל אין לי בעיות נפשיות, אני אדם די מאושר, למה שאני, כאילו, אנטוש את היצור הקטן והנחמד שצריך אותי? אוקיי, אתם נפרדים, ואז... ואז אני אמרתי, רגע, שוב, עדיין אתם דתיים, אני מבחוץ, אני עם כיפה, אוקיי? ומתחילות כל מיני שיחות, אנשים פוגשים אותי ברחוב, סתם אנשים זרים לחלוטין, אתם, מה זה אתם? מי אתה בכלל? כאילו כל מיני חילונים כאלה, מהאליטה השלטת, מקפלן, כאילו של קפלן לעתיד לבוא, ואני אומר להם, תגידו, קראת פעם על אפלטון, קראת פעם שפינוזה, קראת פעם מקיאוולי, כאילו אריסטו, פתחת, יצא לך משהו? לא. אמרתי לו, אז איך אתה מזלזל בי? כאילו, מה? לא, אתם דתיים, בישיבות. אמרתי לו, לא הייתי יום בישיבה, מי אתה בכלל? והשפטתי מלא אנשים כאלה, ערכיים חילונים שבאים ללמד אותי. סיפרתי להם את הסיפורים מאנגליה, והם אומרים, אז מה אתה מציע? שתמיד נלחם? אמרתי לו, מה אתה מציע? שנמות? כאילו, מין דיונים כאלה טיפשיים וזה. ואני עד היום, דרך אגב, מסתכל כאילו על החברה הדתית מבחוץ. אני עם כיפה, אני נראה דוס, הכיפה יושבת עליי. עד היום מבחינתך זה אתם? עד היום זה אתם. אתם בישיבות ואתם במגזר, וכאילו, בוקר טוב, תמיר, 14 שנה, לא, אבל הלכתי לכנס התיישבות לפני, נגיד, חצי שנה התיישבות בעזה בבנייני האומה. לא היה שם, חוץ מאולי בועז העצני, חילוני אחד. באתי למארגנים, אמרתי להם, תקשיבו, זה כישלון. אמרו לי, מה? בנייני האומה, אמרתי להם, אין חילוני אחד. אתם יודעים איך הם חילוני? נגיד שיש חילוני אחד. נגיד שיש פה 10% חילונים. אתם יודעים איך הם מרגישים? אני יודע איך הם מרגישים. הם מרגישים זרים, הם מרגישים בחוץ, הם מרגישים שזה משהו של הדוסים האלה. טוב שאתם לא מגישים פה קיגל ודג מלוח. כאילו, אתם לא יכולים להוביל מהלך ציבורי בלי ציבור חילוני. ואם אתם רוצים ציבור חילוני, אתם צריכים לרדד את האוטובוסים מהר ברכה ומקדומים. אתם לא יכולים שיש מועצה אזורית שומרון בתור קהל שבוי, אוטובוסים חינם וזה. אי אפשר. ואני מרגיש שזה בלב, אני מרגיש שזה רות שם, אני אומר לרות אשתי, אני אומר לה, יאללה, בוא נלך. אני לא מרגיש פה טוב, כאילו, זה לא... יש פה כישלון, אני רואה אותו מול העיניים, אחר כך גם היה כתבות, שסמוטריץ' רקד עם בן גביר בזמן המלחמה, וזה, איך הם מעיזים, ויחד עם קארי. בוא נחזור לא, אני רק אומר, אני עדיין, מאז ומעולם, עדיין אתה חי באתם ואנחנו... עדיין, יש לי מלא עצות לציבור הדתי, בתור ההסתכלות הסוציולוגית החיצונית שלי, ובתור, אני גם יודע מה החילונים מרגישים כלפי דתיים, בבות, כמאות, לא רציונליים, בסדר. כן, טוב, זו חוויה כנראה שתלך איתך אולי עד 120 אפילו. אולי, גיל 23, אני באמת אומר, יאללה, היא צדקה, גברת, נלך לישיבה, ואני נכנס, ואני מרגיש זר. לאיזה ישיבה אתה הולך? מכון מאיר. אבל מצאתי את שאהבה נפשי, מצאתי שם איזה 2-3 רבנים שאהבתי. כאילו, הרב קוק אני פשוט לא מסוגל ללמוד, לא, זה קורא, זה מרגיש ג'יבריש, אומרים, זה שפה, צריך ללמוד, לא. לא מתחבר לזרם הזה בפילוסופיה, זה כאילו זרם של הגל. עד היום? עד היום לא מסוגל ללמוד הרב קוק. גם כשמישהו בא רב גדול, ונפגשתי פה עם רבנים גדולים, למדו אותי איזה פסקה, זה... למי התחברת? למי כן התחברת? הרב שרקי, הרב ערן תמיר, והרב מלמד, הרב אליעזר מלמד, דרך פניני הלכה. כי הרגשתי בור ועם הארץ בהלכה, וזה עצבן אותי ברמה... כי כאילו אמרתי, רגע, לא שתיתי כבר חצי שעה. מה עכשיו? אז מה, לחיות כל החיים בכאילו ספקות וזה, ומה עושים, ואם אני כן בסדר, לא השתדלתי, כן השתדלתי, ואז אם אתה אומר, אם לא אכפת לי מזה, אז אני לייטי, ואני לא מוכן להיות לייטי, אני רוצה לדעת האם ויתרתי על עצמי או לא, לא שבכלל לא אכפת לי מזה. אז פניני הלכה, מקריחה לקריחה, תוך נגיד חצי שנה למדתי את הכל, ופתאום אני רב עם כל מיני ביינישים כאלה, באוניברסיטה העברית שלמדנו משפטים ביחד, על הלכות, אז תוך כדי מכון מאיר אתה לומד... אני לא לוקח הפסקה לישיבה, אני איש רציני, מה זה עכשיו, אני אלך שנה, שנתיים ללמוד. אז במקביל, לומד משפטים? לא, מה, החיים מחכים, עכשיו אני רציני, זה הראש החילוני גם. אין לעצור, נכון, היה מכינה, היה לתת למדינה בתור קצין נבל במכינה. מספיק, זהו. זהו, אין... אוקיי. מי מממן אותי גם? אז איפה אתה גר? לא לקחתי שקל מההורים מגיל 20. במעונות אתה גר? אבל זה נקודה חשובה, אני לא לוקח כסף מההורים. אז מאיפה יש לך? עובד. במה אתה עובד? מחסנאי. מה לא? מדריך במכינה. עובד.
אוקיי, עצמאי. אין דבר כזה. דרך אגב, איך ההורים שלך מקבלים את השיגעונות שלך, שאתה ככה. מתחיל להיות דתי? לאבא שלי יש תשובה מעניינת. הוא אומר, מעולם לא חזרתי בתשובה, תמיד הייתי דתי או מתעניין. מגיל 12 רציתי שהבית יהיה כשר, הוא ראה את הנולד, אמר, זה ילד עם אז לא שיגעון. היה לו קשה עם זה. כלום, לא. ואמא? אמא שירתה את הציצית, זה אני חושב היה הדבר כאילו לא. רק לא זה. איך היום הם מקבלים אותך? בסדר. תראי, יש פה הרבה ברכה של נכדים ושל סבבה ואשתי. אתה גם הבן היחיד בארץ. תראי, אני גם ב5 שנים האחרונות גם די מכירים אותי, אז יש לה במה להתגאות, כאילו, כי אני פשיסט, אבל יש שמאלנים אינטליגנט. שמאלנים מעריכים אותי, אז החברים שלה שאומרים שהוא קיצוני, אין להם שום טיעון נוסף. כאילו מה? אני יודע משפטים, אפרופו מהפכה משפטית, יותר טוב מהחברים שלה. הם עדיין בדעות שלהם, או שהם קצת שינו את דעתם? לא, עדיין בדעות. בכל ויכוח וויכוח קונקרטי. יש הרבה ויכוחים, או שאתם פשוט לא מתווכחים? לא, מתווכחים בטח מלא. כל דיבייט, כאילו, ביני לבין ההורים, על מנוחות, ברוגע וזה, כל דיבייט, אני מצליח לשכנע אותם בעמדתי, ואף על פי כן הם הצביעו שמאל. זה, אני יודע למה זה, אבל... וזה בקשר טוב אבל. מדהים. כן. אמא שלי באה פעם בשבוע לאסוף את הילדים, ואבא מאוד קרוב, אני יום שאני מדבר איתו, הוא רואה חשבון, אז זה מאוד כיף בתור בעל עסק. כן. שיש לך רואה חשבון צמוד, וגם בן אדם שענייני. כן. אוקיי, נחזור לתקופה בירושלים, לומד משפטים במקביל במכון מאיר. לא במקביל. לומד חודש באלול במכון מאיר, נגמר אלול, נגמר תמיר במכון מאיר. אוקיי. שומע שיעורים של הרב שרקי ב-MP3, פודקאסט, אפרופו מפה ברעיון. אמרתי, רגע, למה לדתיים יש מלא תכנים ברשת על המהפכה המשפטית אין, ועל מקיאוולי אין, ועל זה אין, ועל זה אין. עושה ספריית תוכן. זהו. אז זה התחיל? לא, זה התחיל אחרי. התחיל ב-2019. אנחנו עכשיו ב-2010. רגע, אנחנו עכשיו שנה ראשונה לימודי משפטים בעברית. שנה ראשונה לימודי משפטים בעברית. אני כבר מבין שכל הלימודי משפטים האלה זה די ממבו ג'מבו, במובן הזה של כל... אני מדבר עם ברק מדינה, שהוא הדיקן ומורה מבריק ללימודי משפט חוקתי. אני אומר לו, רגע, ניגש אליו אחרי השיעור, אומר לו, בעצם אני רואה פה כל שופט בעליון, לוקח את הפילוסוף האהוב אליו, ואומר, זה חוק. אומר לי, זה לא בדיוק. אמרתי, הבנתי, תודה. כי זה מה שראיתי בפסקי דין. ברק לוקח את רולס ומיישם אותו כחוק בישראלי. ואמרתי, טוב, צריך פה... אני כבר ימני, אני כבר פשיסט, דתי. אמנם דתי חודשיים, אבל כאילו עם כיפה אולי 3-4 חודשים. וזהו, שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית. שנה ראשונה, שנה שנייה עובד במשפטים כבר. ביהודה רבה, בירושלים, מאוד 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 סובל מהיום הראשון. זאת אומרת, אני מבין מהיום הראשון שאני לא עורך דין. כי אני לא אוהב לכתוב. וכל היום אומרים לי, תכתוב מכתב להוא, תכתוב פסק דין, כתב טענות, סיכומים, ואני שונא לכתוב, שונא. אוהב לקרוא, אוהב ללמוד, אוהב ללמד, אוהב לדבר, שונא לכתוב. ובכל זאת אתה מסיים את הלימודים? כי ככה צריך. אוקיי. והתמחות אתה עושה? התמחות, ודאי, כן. ואת המבחנים? מבחנים, הכל, מסיים בהצלחה, הכל בסדר, עובד. יום אחד נקרא אל משרדו של בעל המשרד, ואומר לי, מה, אני לא מבין את הקטע איתך. זה גיליון ציונים שלך, התפקוד שלך במשרד 0. אומרת, אתה בטוח שאתה רוצה להמשיך? כאילו, משהו פה ברצון הוא זה? אמרתי לו, אתה יודע מה? לא. טוב, אז אתה רוצה שנסגור את התיקים? כן. תוך שעה סגרתי את התיקים, הלכתי משם הביתה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, הרי תמיד כאילו התכתבתי עם נושא החינוך, מאוד נהניתי בנושא החינוך, מאוד נהניתי כאילו כמדריך, כמחנך, כמישהו שמלמד, כמרצה, ואמרתי, יאללה, זאת הזדמנות, כאילו, זה מה שאני באמת רוצה לעשות כנראה, לדבר עם אנשים ולא לכתוב. דרך אגב, פספסתי שהתחתנתי והתגרשתי. כן. התחתנתי, תוך כדי הלימודים? התחתנתי בשנה א' או ב' ללימודים. א' או ב'. עם מישהי דתייה? כן, עם מישהי דתייה מבית חבדניקי אמריקאי. ומשפחה מקסימה. לא יודע, הידרדרנו במורד המדרון ליחסים כאילו רעילים של, אתה יודעת, קלאסיקה של גברים ונשים. אחרי כמה זמן התגרשתם? אחרי 3 שנים. יש ילדים? לא.
בכוונה, כאילו, זה היה כזה, כל עוד הקשר לא... ברור, אז לא רציתי... לא ברור, כן, למה להישאר נשואים לנצח? כי הרי ילדים זה נשואים לנצח. באמת לא דיברתי איתה מאז שהתגרשת, אני חושב. אולי איזה מייל אחד של, היי, יש לך את התעודת גירושין, או משהו כזה, אבל באמת משהו מאוד מאוד בריא, כאילו של, היה, נגמר. היה שם קשר שכאילו, כמו מדרון חלקלק, שכבר מגיע למקום ש... אי אפשר לצאת, היא מרגישה שלי לא מספיק אכפת, ונננה, ואני בעולם שלי, כמו כל גבר מצוי כנראה, כאילו זאת הטענה האנשית הקלאסית, ואני לא מבין מה רוצים ממני. אני כאילו, אני אעשה התמים, אני לא יודע מה רוצים, כל מיני באים אליי בטענות, ולא משנה מה קורה, ו3 שנים כאלה, אמרתי, טוב, ניסינו, אני רוצה 3 מטפלים שונים, בזה, אתה שלם עם זה. כאילו הגעתי לבהירות באיזשהו שלב, אמרתי, טוב, אני באמת ניסיתי הכל. ומה שעוד לא סיפרתי זה גם שההורים שלי התגרשו, כשהייתי בן 12. אז כאילו באיזשהו מקום, אני שמעתי כל הזמן מסבא, האמת משני הצדדים. שמעתי, לא מתגרשים, כאילו להתגרש זה משהו שלא עושים. כשיש ילדים לא מתגרשים. לא, זה לא היה לגמרי מובחן שיש ילדים. אולי שמעת, אבל ראית הורים גרושים. אבל זהו, אני אגיד לך משהו כללי לגבי המקום האידיאולוגי שבו גדלתי. אני עם עיניים מאוד כאילו כנות, מסתכל על המציאות, לא מעניין אותי המלל, המלל מבחינתי זה ריק, זה לא... בוא תראה לי, עובד, לא עובד, נכון, לא נכון, כאילו אל תנפח לי עם מילים ועם כל מילות תואר, אני שונא מילות תואר, לכן גם אני לא מסוגל ללמוד הרב קוק, כי כל זה האור המתנוצץ שמאיר על כלל ישראל היותר סגולי שבנשמת העליון, אני לא יודע איך לאכול את זה בכלל. עכשיו, הם אומרים, מה עדיף? כי זו אמירה קלאסית. זוג נשוי עם רעל, כאילו עם רעל וכעס וריבים, או זוג גרוש באושר. כאילו שההורים גרושים, לכל אחד מהם יש נישואים, דרך אגב, באמת זה מה שקרה. לכל אחד מההורים שלי יש נישואים מדהימים עד היום. שניים. כן, אף אחד מהם לא החליף, בני זוג, לא זה. מאז גיל 12 עד היום, אבא שלי עם אותה אישה, אמא שלי עם אותו בעל. באמת, נישואים טובים ומודלינג יפה לילדים. זאת אומרת, אתה ראית שעדיף גירושים. לא. אני אמרתי, זה חורבן. ברגע שההורים שלי אמרו לי שהם מתגרשים, הלכתי לבית ספר יום למחרת, חזרתי, ולא יודע מאיפה זה בא לי, מבחינה, כאילו זה ממש קשור להלכה, עשיתי זכר לחורבן בתוך הבית. לקחתי פטיש, שברתי מרצפת. ואבא שלי אמר לי, כמה שנים אחר כך, תקשיב, רק כששברת את זה, הבנתי מה אנחנו עושים. אז מבינה גם את הכוח של, אני נחם עם צמומו זה כואב לי פשוט. אז, כאילו, אני לא מאמין בשקרים. אני אומר, גירושין זה חורבן. זה חורבן, המזבח בוכה, ישנו מלא מובות. ובכל זאת אתה מוצא את עצמך מתגרש. אבל בלי ילדים. זאת אומרת, אני עשיתי את שיא, אני אגיד יותר מזה. אני לא אגיד יותר מזה. לא, יש דברים שאני אגיד לך בשיחה אישית, אבל שלא זה, אני פשוט לא רוצה לפגוע, יש אנשים שלא רוצים לפגוע בהם, אז כאילו, יש פה המון כן, אז בוא נחזור לגירושים. כל זה כבר אחרי הלימודים, נכון? זהו, אז אני מתחתן בשנה ב' ללימודים, ומתגרש ממש אחרי בחינות הלשכה. ואז בעצם מהרגע שאני מתגרש, ואני בעצם מוסמך כעורך דין, אז אני 3 חודשים עובד באיזשהו משרד, ואז מפוטר, מתפטר, במהלך אותה שנה אני כאילו עושה הסבה להוראה, מתחיל ללמוד, חי מהחסכונות, כי תמיד אהבתי לחסוך וזה, הולך קצת לישיבה. וגר לבד. גר לבד. ורוצה להכיר עוד מישהי? בטח, אני עובד בזה, אני אומר, אני עכשיו למדתי לקח, הבנתי, סבבה, אני צריך למצוא מישהי להתחתן איתה ולהביא ילדים לעולם. יותר מהכל, לא עניין, העניין פה לא, כאילו, הילדים לא ביטוח בפני נישואים רעים. אני אומר לעצמי, אני צריך מישהי שאני מאוד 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 מעריך. וזה כאילו היה הבעיה. זאת אומרת, מאוד אהבתי את אשתי הראשונה, אבל איפשהו, כאילו, היא ראויה להערכה עד מחר, אבל איפשהו התכונות שאני מעריך בבני אדם, הערכתי אצלה, אבל אלה לא התכונות שהיא רצתה שאני אעריך אותה עליהן. זאת אומרת, היה פה איזה חוסר התאמה כאילו, מה יוצר לך ביטחון עצמי. ואמרתי, אני יודע שאני צריך למצוא מישהי, שאני מעריך, אפילו מעריץ, ובאמת, אשתי, רותי,
יותר חכמה, יותר מסודרת, יותר חדה, יותר... כאילו יש מלא תכונות שאני ממש אפר לרגליה. ודרך אגב, זה ש... יותר ממך, כשאתה אומר יותר, אתה אומר יותר ממך. יותר ממני. אני מעריך, מעריץ, זה, תופס אותי בנקודות, בפיפסים של הזה, של הפה, של השם. עכשיו, באמת, בזכותה הרבה מאוד, זה הדיוק שלי בפודקאסט, כי כאילו, היה לי מלא דיונים איתה אוף דה רקורד, ואז אני רואה, רגע, הטיעון פה לא מספיק חזק, אני צריך... אז זאת אומרת, אני מאוד מעריך אותה, גם על הדברים שהיא רוצה שיעריכו אותה, וגם על דברים אחרים שמבחינתה... אז מתי אתה מכיר אותה? כמה זמן אחרי? אז אני כאילו, אני בשנה הזאת, מגיל 29, 0-0, עד גיל 30, 0-0, באמת, עובד בדייטים. גם ממקבל. זאת אומרת, כאילו אני עובד, אני אומר, רגע, אני מה, זה שקבעתי עם מישהי... רגע, במקביל אתה יוצא עם כמה במקביל? אין לך בעיה עם זה. לא יוצא עכשיו רומנים. דייט. אם, בוא נניח, סתם, דוגמה. מישהי, סטודנטית עסוקה כזאת, רווקה מבוגרת, אני בן 29, אני לא יוצא עם בנות אולפנה, בנות מדרשייה. הלוואי שהן היו רוצות אותי, אבל מה לעשות? איבדתי, גם חוזר בתשובה, גם גרוש, צריך להסתפק בזה. למרות בסוף רותי צעירה ממני בהרבה. אבל אם היא איזו רווקה מבוגרת, שהלו"ז שלה מאוד עמוס, קובעת איתי עוד שבועיים דייט ביום שלישי. אז רגע, מה, עכשיו מישהי פונה אליי, אני אומר לה, לא, אני כבר יוצא, כאילו, מה קורה פה? אני רוצה להתחתן, יש לי חובה, אני לא עכשיו זה. אז אני קובע איתה זה. עכשיו, אם אני רואה שזה זורם, עם זאת שקבעתי איתה מוקדם יותר. אני אבטל איתה. אז אני אגיד לה, לא מסתדר. שומר את המספר תחת להתקשר עם זה, ולא באמת. וזהו. אוקיי. אז יוצא שאני רוצה להגיד, שיש לי 3 דייטים לאותו שבוע, ורובם ככולם נגמרים אחרי דייט ראשון. אני יודע, אני גרוש, אני יודע בדיוק מה, כן, לא, נה, אני לא משלה את עצמי שזה יסתדר, ושיהיה בסדר, ושזה ישתנה. ואם היא מאחרת לדייט, אני אומר, הבנתי, כאילו, לא בצורה שיפוטית. עכשיו, אני יודע את המגבלות שלי. אני לא רוצה שוב להיות בנשואים רעילים, שהיא אומרת, אתה לא מעריך אותי, אתה לא זה. אמרתי, אני צריך מישהי מאוד מאוד חכמה, שאני אעריך אותה על החוכמה, לא שאני אעריך אותה על דברים אחרים, ועל חריצות, ודאגה, ואמפתיה, ואני בעצמי בן אדם כאילו אנטי-אמפתי. אני אומר, רגע, אתם מצדיקים כל מיני צעדים חינוכיים בשם אמפתיה, אז אני כאילו נרתע מאמפתיה. אני נפלת, יאללה, קום, כאילו, זה, אז אני, אם מישהי כל מיני תעניינות, תגיד לי מה, מסכן, תרחם עליו, אז אמרתי, אני צריך מישהי כאילו, שיודעת להציב גבולות, שאני אסתדר איתה כמובן, אני צריך מישהי חכמה. עכשיו, אתה לא יכול לכתוב בכרטיס, מה אני מחפש? חכמה, גאונה. אי אפשר לכתוב את זה. זה מאוד יהיר, מאוד מתנשא. כאילו, מי אתה שתבקש חכמה? כאילו, אתה גם לא יכול לבקש יפה, אתה יכול לבקש מה? ורבלית, נכון? כאילו, מה לגיטימי לבקש? עכשיו אמרתי את מרגע, מה... בכרטיס שלי תלוי ההיצע, את מי יכירו לי. אז חשבתי, אמרתי, מה לגיטימי לבקש בתחום החכמה? שיהיה ברור שזה חכמה, אבל שזה לא יהיה מתנשא, למרות שאני בן אדם מאוד מתנשא, כמו ששמתם לב. אני אכתוב חריפה. אז אני אכתוב חריפה, וואלה, זה טוב. הנה, המלצה, תכתבו חריפה. ובאמת, היא פנתה אליי, אמרה לי, פניתי אליך בגלל החריפה, כי אמרתי, רגע, חריפה, זה קצת פלפלית, כזאת מישהי בלבוסטה, אשתי ממש לא כאילו בלבוסטה, לא מרימה טלפון לאף אחד, הכל מבייש אותה וזה. היא מאוד מופנמת, אבל היא חריפה, היא חדה, אין דברים כאלה. והיא כתבה בכרטיס שלה, בכרטיס הגנרי שלה, לא בכרטיס שהיא עיצבה במיוחד בשבילי, צינית. אמרתי, וואלה, צינית זה טוב. אני אוכל לצחוק עליה, היא לא תיעלב, היא תוכל לצחוק עליי, תוכל לעשות כזה את ה... וואלה, יהיה כיף. היא מתחילה להסתמס, אני שונא להסתמס עם אנשים, במיוחד שמדובר בכאילו הדבר החשוב בעולם. אמרת לה, בואי נדבר בטלפון. מדברים, אמרת לה, טוב, נראה לי שווה לצאת, שווה להכיר, בוא על זה. אמרת לה, איפה את? אמרת לה, אני בעלה עם המשפחה. אני אמרת לה, אוקיי, אז... אמרת לה, מה אתה שואל? אמרת לה, לא, כי אני בירושלים. מתי את חוזרת מחיפה? כי אתה סטודנטית בטכניון. אז אמרה לי, לא, אני עכשיו בירושלים. אמרת לה, אז בוא ניפגש, נגיד, עד כניסת החג. כאילו, חג שני של פסח, אני נוסע אצל ההורים שלי. כאילו, אני גרוש, בלי ילדים, אין לי איפה להתארח. היא הייתה רווקה? היא הייתה רווקה, כן, בת 23. וואי, זה הבדל. שיחוק. אוקיי, ואתם נפגשים? ואנחנו נפגשים, ואמרתי לה, יהיה לך ריח של נקניקיות, כאילו, תחזרי מהזה, צוחקת, נננה, כזה, היא דוסה, היא מבוישת.
אבל היא גם צינית. דתייה מבית? מבית, גם בית חבדניקי, אני לא... יש לי 770 במספר, כל הזמן מנסים להחזיר אותי בתשובה לחב"ד, לא מתחבר כל כך לחסידות, זה פחות עובד. שוב, אני לא אוהב מילות תואר, אני אוהב הלכה. בקיצור, אנחנו נפגשים דייט ראשון, דייט שני כמובן, לפני שהיא חוזרת לחיפה, לעוד שבוע, שבועיים, אמרתי, צריך הכל בברזל באותו חם, אמרתי לה, תבואי למימונה. עכשיו היא אשכנזייה. אתה תבוא להכיר את ההורים, לבוא להכיר את ההורים במימונה. כבר להכיר את ההורים? לא, אמרתי, תבואי למימונה, אף אחד לא יודע מי את, זה כמו 7 מימונה. מה, מי יודע מי את? אוקיי. תבואי, תעשי סיבוב, כאילו תאכלי קצת מתוקים, חפלה. אמרת לי, מה, אתה מדבר, איזה מימונה, איזה... אחרי המימונה, נצא לדייט, יהיה זה. טוב. באותו דייט, שוב, נמל תל אביב, כזה משהו זה, ברור לי, זאת אשתי, וואלה. הייתה עוד איזה מישהי בשנה הזאת פגישה ראשונה. שנייה. ראשונה, ישבנו על ספסל, אפילו נתן לי להזמין אותה לקפה, שזה בעיניים חילוניות כאילו זה בושה, היא דרכה לי על האגו. מה זה לא קפה, לא סודה, לא כלום. תני לי משהו לתת לך. אני לא גדלתי בישיבת לא יודע. הקדושים והטהורים שלא יודעים להתייחס לנשים. בקיצור, דייט שני... גם היא חשבה ככה? לא, מה, כולם דפוקים כמוני ומחליטים החלטות מהירות של חוזרים בתשובה תוך רגע, כאילו, ואומרים זאת אשתי תוך רגע, לא, לא. גם ידעתי בתור, כמו כל גבר מצוי, שגם אם אתה החלטי ואתה ברור לך שזה זה של הזה, גם היא לא שרוטה, היא לא רווקה מבוגרת, פגשתי סיפורים מפה עוד עדה חדשה, גם סיפרתי את חלקם לסיוון רב מאיר, היא שיתפה את חלקם בשיעור שלה ועשתה צחוקים. אז עוד לא הייתי שום דמות, כאילו, סתם סיוון, מישהו אנונימי שנקרא תמיר, אז אמרתי, היא לא שרוטה, היא צעירה, היא מבריקה, סיימה בטכניון בהצטיינות יתרה, ראשונה במחזור שלה. זו בלבוסט, זמנים, תכנון, זה. אני מאוד מפוזר, אז כאילו אני מעריך תכנון, אבל אין לי את זה. זהו, היה ברור לי, זה, נננה, עכשיו גם היא רוצה לצאת עם מורה, גיליתי שאני מורה, אמרתי, זאת היא שרוטה, אני לא יודע מה הקטע, אבל בסדר, נו, לקוחת את הסריטות שלו, העיקר שהיא מקבלת... ואחרי כמה זמן אתם מתארסים? אני לא זוכר אם חודשיים או פחות, משהו שם, אני אבל מנסה לא להלחיץ, כי אני יודע מאוד להלחיץ, אני כאילו מאוד יודע לבוא ו... כן, אתה יודע מה אתה רוצה מעצמך. אני משדר כאילו, אני all in, בוא נעשה את זה, יאללה, נננה. עכשיו, שידרתי שאני רוצה אותה. ביטחון אבל סבלנות. לא סבלנות, לא, ביטחון, לא. אני הבנתי, יש לי באמת עצה נהדרת לדייטים, ואני לקחתי אותה איתי כל השנה הזאת, כל 30 דייטים. זה הולך ככה. אתה יושב בדייט, כיף לך איתה, אבל השאלה היא מתי כיף לך איתה. זה דיוק, מה זה חשוב, ואני חושב, הלוואי שהדבר הזה היה תופס, באמת אף פעם אמרתי אותו מוקלט בפודקאסט. מתי כיף לך איתה? כשהיא הולכת לשירותים, אתה אומר, וואו, זאתי מדהימה. או, כשאתם בדיוק נפרדים ואתה בפלאפון עכשיו משלים כזה הודעות, או שאתה מדבר איתה. וזה דיוק סופר חשוב, כי כאילו אם כיף לך איתה שהיא בשירותים, או אם כיף לך איתה כאילו בדרך הביתה, בהודעות הנחמדות, זה רק משקף כמה אתה רוצה קשר, כמה חסר לך הצד השני, כמה חסר לך זוגיות. זה לא היא חסרה לך, לא היא כיף לך איתה. וכאילו החיים עצמם הם לשבת בשולחן פינת אוכל מלוכלך, אחרי שהילדים הולכים לישון, ולדבר, ללכת לדייטים מדי פעם, נגיד אתמול יצאנו לדייט, אבל כאילו החיים עצמם הם הרבה מאוד לוגיסטיקה, הרבה מאוד איך אתם מארגנים טיול ביחד, ולא הסכנ"שים, או יותר נכון, אחרי הסכנ"שים, כשהלכה לשירותים בדייט, או כשבדיוק, כאילו, יש לך טלפון, אתה אומר, וואו, איזה כיף לי עם הבחורה הזאת. לא, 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 לא. באותו רגע, כיף לך או לא? ואני לקחתי, היה לי מאוד ברור שהדבר הזה, זה הדבר המכריע, כי היה לי הרבה מאוד קשרים בחיים, וכאילו, קשרים רומנטיים, שכאילו היה כיף אחר כך, היה כיף לסיים את הפגישה, ואמרת, וואו, איזה כיף שיש לי אותה. אבל לא באמת אהבתי אותה, לא באמת היה קשר. אז אתה אומר, המדד הוא מה קורה בתוך, לא אחרי. כמה אתה נהנה מהשיחה באותו רגע, ולא כמה אתה מתגעגע. כי הגעגועים הם געגועים לאישה אוניברסלית. מעניין, מעניין. מתחתנים אחרי כמה זמן? 4 חודשים, לא יודע, משהו כזה די... יש לי תאריך. משביעי של פסח עד ג' אלול. ג' אלול התחתנו.
גיללול. הרב קוק. כן, כן. אני בזבוז הקצה לא נורמלי. אוקיי. ילדים, אז נכון, אמרת 3 ועכשיו היא בהיריון רביעי? נכון, אז אנחנו נשואים, אני כמובן לא זוכר. 7 שנים? כן, 7 שנים. 7 שנים, הבכור בן 6, כזה טיק טק. אחרי 9 חודשים ראשון, אחרי נגיד 22 חודשים שני, כזה מהר. רוצים משפחה גדולה, אני חושב גם שאנחנו נותנים להם חינוך טוב, ושאנחנו מציבים גבולות. ואתם גרים בירושלים? גרים בירושלים, בגבעה הצרפתית, פה. ובואו נדבר קצת על הפרנסה. אז פרנסה זה בהתחלה... כי משפטים, עורך דין אתה... ממש, לא עושה כלום, לא, משתדל לא, משתדל. אז מה כן, אתה מורה? אני מורה. באמת? מורה איפה? מורה ממש לא, ככה? מורה עד לפני שבועיים. התפטרתי לפני שבועיים. אוקיי, עד לפני שנתיים, עד שבועיים היית מורה? כן, מורה, משרה מלאה, בתיכון. איפה פה בירושלים? מחנך או מורה מקצועי? גם מחנך בהתחלה, עד שהבנתי שזה... שאני לא כזה פרייר. אוקיי. אני מוכן גם לזכורת נמוכה, אבל למה שכאילו אני אהיה לזה שהוא הלך מכות אחר צהריים ואני צריך לטפל בבעיה המשמעתית הזאת? לא, הוא הלך מכות אחר צהריים, יש לו אבא אמא. אני ילדתיו, כמו שמשה רבנו אומר. לא. אוקיי, אז עד לפני שבועיים. אני לא... אתה צריך להיות באוניברסיטה, לא בתיכון. לא, אני לא אוהב... אני כבר באוניברסיטה, 70,000 שעות האזנה בחודש. אז כאילו... אז זהו, אז בוא נדבר על זה רגע. יותר משעות הלמידה. התפרנסת מהוראה? אני מניחה ש... כן, כן, כן. זו הייתה הפרנסה העיקרית. מספר שנים התפרנסתי מהוראה, ואשתי המהנדסת וגאונה, הביאה גם משכורת יפה הביתה. אוקיי. כאילו אני גם כזה עצמאי, אז כאילו אני מרצה וכל מיני דברים כאלה, בוא נדבר רגע על הפודקאסט שלך. אז זה כאילו... מתי הוא התחיל ומה, איך הוא התחיל? התחיל בזה שאמרתי לעצמי, אני כל פעם אחרי הרצאות שלי, אנשים נשארים לדבר איתי ולשאול שאלות. ואני אומר להם, הנה, תקרא את זה, הנה, תקרא את זה, והם לא מקשיבים. הם פשוט, הם כאילו אומרים, יהיה. כאילו, אני יודע את זה, כי אחר כך בהרצאה הבאה, הם שואלים את אותה שאלה, שיש את התשובה באותו ספר. אני אומר לו, אבל אמרתי לך לקרוא את הפדרליסט. לא הבנתי את הראש. כאילו, אין לך 70 שקל, אתה רוצה שאני אשאיל לך? והם לא קוראים. חילונים, דתיים יותר, אבל לא משנה. לא קוראים. אז אמרתי לעצמי, רגע, אם אני אעשה כמו מכון מאיר, אני אקליט, ואז נר ליחיד, נר לרבים, אולי מישהו יקשיב לזה, אולי שאני אגיד לו, תקשיב, בספוטיפיי תפתח, אז אולי הוא יקשיב. בכל אופן, אז כך קורה, אני פשוט מקליט שיחות עם שמחה רוטמן, הרב חיים נבון, הרב שרקי, כל מיני אנשים שאני מעריך, משחרר אותם, וזה תופס. ואז אתה מבין ש... ואז אני אומר, אוקיי, אז אולי פה אני צריך להיות, אבל אני מאוד רוצה להשפיע, אז כאילו אני חייב לעשות תוכן חינמי, אז איך אני מתפרנס מזה? אני לא מספיק גדול אז בשביל פרסומות, מה שהיום כן. אני לא מספיק גדול אז בשביל להבין בכלל מה זה מנויים, מה זה זה. יש לי קהילה של מתנדבים, שעוזרת לי בעלויות הפקה, כאילו לוקחת ממני חלק מהדברים. ניו מדיה, בקרת איכות, עריכת תוכן, כל מיני דברים. אבל אין מזה פרנסה בהתחלה זה לגמרי, אני פונה לכל מיני גופים בימין הישראלי לעזור לי, אף אחד לא רוצה. חלק מהבעיה של הימין, גם שאין כסף. כאילו, אני מבין את זה על בשרי, כאילו בשמאל, אם היה דבר כזה, זה כבר היה מזמן בוננזה. זהו, ומנויים. עד היום, באמת, זה מה שמחזיק אותי. יש לי מעל 500 מנויים, שתומכים כל חודש, שעוזרים, שמחזיקים את המפעל האינטלקטואלי הזה, ובאמת שעושים הרבה מאוד טוב בעולם, כי... מדהים, אז כמה שנים כבר אתה עם הפודקאסט הזה? 5 שנים, מ-2019 עד היום. וכמה מאזינים יש לך? בחודש, אמרת מקודם? זהו, בחודש סביב מיליון. זה מיליון ביוטיוב. וואו. 200,000 יוניקים, יוניקים זאת אומרת אנשים שונים. בספוטיפיי, כל האלה עוד. וזה גדלתי ברבעון האחרון ב-900%. אז כאילו זה קפיצה... וואו. אני מרגיש את זה, כי כשאני הולך ברחוב, פתאום... מכירים אותך. מכירים, אז נגיד לפני 2 לא הרבה אמרו לי שלום ברחוב, אמרו לי שלום בכנס השמרנות, שלום בכנס החירות, במקומות כאלה מאוד מצומצמים, ועכשיו זה פתאום הפך להיות משהו ש... מדהים. חלומות לעתיד? לא, להישאר ממש איפה שאני נמצא. לדבר עם אנשים, לעשות תקשורת טובה, תקשורת אינטלקטואלית, לתת לאנשים לסיים משפט, להשפיע על פוליטיקאים באמצעות דעת קהל, ללמוד,
ללמד, באמת זה, אני בא, רק שמספרים ימשיכו לטוס למעלה, באותו שיפוע, אני... מדהים. ואני מבינה שאתה כבר לא מתפרנס מהוראה, אבל אתה מתפרנס מהרצאות. לא, מהפודקאסט. מהפודקאסט אתה מצליח להתפרנס? יש 500 מנויים שמחזיקים אותי באוויר. אני חושב גם מקים איזו יוזמה עסקית שקשורה לכל תחום הפודקאסטים, או בימין נקרא לזה, או בארץ, ערוץ תקשורת, אני מקים עכשיו איזה משהו, stay tuned, כאילו, אני לא יכול לגלות הכל, כי אז יגנבו לי את הרעיון, אבל אני עובד עכשיו על משהו מאוד חזק, ויש לי כבר הרבה מאוד שותפים, ואפילו, איך זה נקרא? משקיע שלא אני רודף אחריו, אלא הוא יוזם את הקשר ומאוד רוצה להיות חלק, אז אני מאמין שזה יעבוד. וואו. אני אשאל אותך מה שאני שואלת את כולם. מה הדבר הכי חשוב בחיים? זה קצת כאילו משמעות, אני חושב שכאילו משהו, סיבה לקום בשבילה, או להיות אני אגיד את זה ככה, העולם הדיגיטלי מאוד מנוכר, וגם אפילו שאני מקבל דופמין מפה ועד הודעה חדשה מהערוץ יוטיוב שלי, ומהרשתות, ומלא אנשים פונים אליי, והנה ראינו כמה שיחות קיבלתי תוך כדי, ומלא וואטסאפים, וזה, בסוף הקשר האישי עם בני אדם אמיתיים, כאילו לשבת איתך, לדבר איתך. קהילה, משפחה, אני חושב שכאילו הדברים דווקא שאתה לא בוחר, הם הדברים החזקים, כאילו, משפחה שנולדת אליה, היא בסוף עוגן מאוד משמעותי. בחרתי את אשתי, אבל לא בחרתי את הילדים. הילדים מאוד משמעותי, ואחרי הבחירה של אשתי, אז אני כבר כאילו לא בוחר בה מדי יום, לא, בחרתי בה, זהו. עכשיו יש לי אחריות שהדבר הזה יעבוד. מעניין. כמה מילים על המלחמה? אפשר לדבר על זה חודשים. בוא נגיד בתור פצצה כאילו, חזיתי אותה, ידעתי שהיא תקרה, דיברתי עליה on the record, off the record, היה לי את אנסבכר לפני המלחמה, היה לי את בריק לפני המלחמה, את רפאל בן לוי, כולנו התרענו לפני מלחמה. צפון, דרום, ידענו שזה חייב להיות מלחמה שאנחנו פותחים בה. ולא... אם ידעת את זה, אז אתה יודע גם מה יהיה אחרי המלחמה? לא, אני חושב... איך היא תיגמר? אני חושב שיש לנו בעיה... שוב, אני אתנבא כאן, אבל אני חושב שיש לנו בעיה מאוד מרכזית בזה שאנחנו לא מסוגלים מבחינה תרבותית לפתוח במלחמה. וזה פוגע בנו, שוב, במקום... תינוקות בתנור, ברמה הזאת. נשים נאנסות ונרצחות, כאילו זה המחיר לזה שאנחנו, יש לנו בעיה תרבותית עם ביטחון עצמי, בזה שמגיע לנו להיות קיימים כאן, בארץ שלנו. וזהו. עכשיו, אז אם הארץ שלנו אלוהים, בלי אלוהים. זו המולדת שלי. אני, תמיר דורטל החילוני, נולדתי ב-87 במקום כלשהו. לי מגיע לחיות פה עד 120. אם מישהו מאיים עליי, אני אתקוף אותו קודם. נגמר. אין לי שום רגשות אשם לדבר הזה. ואני חושב שחייבים לתקוף במתקפת מנע בלבנון, וחייבים לתקוף את איראן, ושוב, אם אסטרטגית זה מועיל. זה מה שאתה חושב, ומה יקרה? מה אתה מנבא? שאנחנו נדרדר לשם בעל כורחנו. כי אין לנו... כן, ברירה אחרת. מספיק אשראי בינלאומי, אשראי פנימי בחברה הישראלית. באמת שהמנהיגים שלנו יובילו, הם מאוד מובלים והם פחות מובילים. אני אומר את זה לגבי כל הפוליטיקאים, פגשתי עשרות מהם בשיחות ארוכות פנים בפנים. הם לא מובילים, הם מובלים לדעת הקהל. ואני משתדל להחכים את דעת הקהל כדי שהיא תפעיל את הלחץ הנכון על הפוליטיקאים ולא לחץ פופוליסטי בסגנון של חקלאות זה ציונות ובוא נעזור למשפחות חדשות עם תקציבים ממשלתיים ואז יהיה פה מדינה מופת. לא, זה לא עובד, זה מביא לעוני. אתה אופטימי? ביחס למלחמה? ביחס לעם שלנו? אני אגיד ככה. ביחס למדינה? השם שם אותנו פה בגבולות מאוד מאוד בעייתיים. אין לנו את הפריבילגיה להיות מדינה בינונית, אין לנו את הפריבילגיה להיות צבא בינוני. מה שהוא... אתה אומר, בשביל לשרוד חייבים להיות אריות. לא רק אריות כאילו ברמה הנפשית, אנחנו חייבים באמת להיות עם מגזר ציבורי מאוד קטן, אנשי ביטחון, נטולי אינטרסים ומה יחשבו בעולם, אלא באמת מה יבטיח את ביטחון קיומנו לדורות. אני ראיתי בינוניות מאוד גדולה בצה"ל, שאני מבקע עליה, ותרבות הסמוך שרבין דיבר עליה, אז בנאום המפורסם שלו בפום. אתה לא אופטימי. אני חושב שאין לנו ברירה אלא להצטיין בדברים האלה, ואני חושב שאנחנו עם הגב לקיר נצליח להתעלות על הסיאוב והשחיתות שנוצרו פה בשנים הראשונות של המדינה, של מפא"י, של הסתדרות, של מה שזה לא יהיה.
של האופי המאוד פוליטי של צה"ל. סתם, משה דיין היה נציג של מפא"י, כאלוף בצה"ל, כגנרל מכהן, הוא היה בתמונות של מפא"י בכנסת השנייה, או הראשונה. אבל או הראשונה או השנייה 100%. לא יכול להיות, כאילו זה צבא פוליטי לחלוטין מ-day one. ואז אומרים, רגע, מה אתם עושים פוליטיזציה בצה"ל? צה"ל פוליטי, ולכן הוא בינוני. כן. תמיר, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד, שלא אמרת? שלא שאלתי? תודה רבה, ואני ממליץ על הרעיון עם רועי יוזביץ' ורלי. הם זוג מקסים, הם חברים אישיים שלי, בגלל תחום הפודקאסטים, פשוט אנחנו מתארחים אחד אצל השני שבתות, ומדברים, וכמו שרועי אמר, בכל חבר שלו הוא מעריך משהו מאוד, אז גם אני מעריץ של רועי יוזביץ' ושל רלי המגניבה, ובאמת, הם זוג משמיים ומדהים. אז תצפו, זה בפודקאסט שלך. נראה לי 3 פרקים אחורה. משהו כזה. וואלה. תודה רבה, תמיר. היה כיף לדבר איתך. תודה. ככה ממש אתה אדם מיוחד ומרשים, ונראה לי שרק טעמנו טיפה בים. יש עוד 597 פרקים. בדיוק. אז תודה רבה. בכיף.